שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת וישב שנת תשפ"ב. עוסקת הפרשה במכירת יוסף. הפרשה הזאת גם מקדימה את ימי החנוכה הבאים עלינו לטובה. כאשר אנחנו עוסקים בפרשת מכירת יוסף, כולנו יודעים שהחטא הזה של מכירת יוסף קיים עד עצם היום הזה. חז"ל הקדושים במדרש בספר משלי על הפסוק אם יאמרו לך איתנו נערבה לדם נצפנה לנקי חינם, אומרים חז"ל שהיחיד מהאחים שרצה להציל אותם היה ראובן. אמר רבי יהודה, לא נמסרו הרוגים למלכות אלא על מכירתו של יוסף. כל 10 הרוגי מלכות באו בגלל מכירת יוסף. אמר רבבין, הרי הוא אומר 10 מכל דור ועדיין אותו החטא קיים. חלפו כבר 10 הרוגי מלכות ועדיין החטא הזה נמצא, מעין מה שנאמר בחטא העגל, שאין לך פורענות שבאה על עם ישראל ואין בה משהו מחטא העגל. המשך חוכמה בפרשת אחרי מות מסביר שלכן אנחנו אומרים כי אתה סלחן לישראל ומוחלן לשבטי ישורון. בכל הברכות של יום הכיפורים, בחמשת התפילות של יום הכיפורים, שואל המשך חוכמה, למה נאמר כי אתה סלחן לישראל ומוחלן לשבטי ישורון? היום אנחנו לא יודעים מי הוא השבטים, מי שייך לראובן ומי שייך לשמעון, כולם זה עם ישראל, אין חלוקה לשבטים. אז למה ביום הכיפורים אנחנו אומרים כי אתה סלחן לישראל ומוחלן לשבטי ישורון? אומר המשך חוכמה, כי ישנם שני חטאים שנמצאים עד עצם היום הזה. חטא מכירת יוסף הוא החטא שהשורש של עבירות שבין אדם לחברו, וחטא העגל הוא השורש של עבירות שבין אדם למקום. לכן אנחנו מזכירים בתפילת יום הכיפורים כי אתה סלחן לישראל, זה על עבירות שבין אדם, זה עבירות שבין אדם למקום, זה השורש של חטא העגל. מחלן לשבטי ישורון, זה על עבירות שבין אדם לחברו ששורשם בחטא מכירת יוסף. אז עדיין החטא הזה קיים, ובכל שנה אנחנו מתוודים על שני החטאים האלה, גם על מכירת יוסף וגם על חטא העגל. ובעזרת השם השבת אנחנו נקרא על מכירת יוסף, והיינו רוצים קצת לדבר על מכירת יוסף ולחבר אותה לימי החנוכה. ידוע לכולם שהטור כותב, כאשר חל אירוע במהלך השבוע, הוא מחובר לפרשה שלפניו. הוא מביא את זה לגבי פקדו, פסחו, כאשר חג הפסח, אז הפרשה שלפניו היא פרשת צו. ומילא, בדרך כלל, הפרשה שבאה לפני חנוכה היא פרשת וישב. השאלה מה הקשר שיש בין פרשת וישב לבין החנוכה. התשובה שכולם מביאים, ובדרך כלל זה המקור לכל החיבורים כולם, זו גמרא ידועה במסכת שבת, בדף כ"ב אומרת שם הגמרא. אמר רב כהנא, דרש רבי נתן משמי דרב תנחום, נר של חנוכה שהניחה למעלה מ-20 אמה, פסולה כסוכה וכמבוי. אותו בעל ממרא, אמר רב כהנא, דרש רבי נתן בר מניומי משמי דרבי תנחום, מאי דכתיב והבור ריק אין בו מים? ממשמע שנאמר והבור ריק אינני יודע שאין בו מים, אלא מה תלמוד לומר אין בו מים? מים אין בו, אבל נחשים ועקרבים יש בו. מה הקשר בין שני הממרות האלה? הדבר ראשון, צריך לדעת דבר יפה שמביא החידה, חז"ל הקדושים אומרים מים אין בו, אבל נחשים ועקרבים יש בו. אז אומר מים אין בו, אין בו זה ראשי תיבות, אבל נחשים ועקרבים יש בו. המילה אין בו זה הראשי תיבות, כך כותב החידה. אותו דבר הוא כותב אין, זה ראשי תיבות, אבל יש נחשים. המילה אין, זה ראשי תיבות, אבל יש נחשים. כך כותב החידה. מה החיבור בין שני הממרות האלה? אז יש כאלה שמחברים את החיבור בדבר פשוט מאוד. כי זה אותו בעל ממרא, ובדרך כלל כאשר יש אותו בעל ממרא, וזה נדיר, זה לא בעל ממרא שממרותיו מצויות הרבה בש"ס, אז מצמידים שתי ממרות אחת סמוכה לחברתה. יש את זה בכמה וכמה מקומות בש"ס. אבל כאן, גם הגאון מווילנה, גם הפרדס יוסף, כולם הולכים באותו קו, שהחיבור שלהם, הוא בא לומר, נר חנוכה שניחה למעלה מ-20 אמה,
פסולה כסוכה או כמבוי. למה? כי אין עין שולטת בה. אתה לא רואה בגובה של 12 מטר, בני אדם לא הולכים עם הראש למעלה. אחד שגר בקומה ראשונה, אז מי שהולך ברחוב יכול לראות מה נעשה בקומה ראשונה. קומה שלישית, רק אם מישהו מעניין אותו מה נעשה בקומה שישית, הוא מסתכל למעלה. 20 אמה זה קומה שלישית, זה 12 מטר, 10 מטר. זה דבר גבוה מאוד. אז בדרך כלל בני אדם לא מסתכלים למעלה. אומרים רבותינו, והבורק אין בו מים, אבל נחשים והקרבים יש בו, הבור הזה גם הוא היה בעומק של 20 אמה. מאיפה אנחנו יודעים שהוא היה בעומק של 20 אמה? אומר הספר פרדס יוסף, ראיה נכונה מאוד. כתוב, השליחו אותו אל הבור הזה אשר במדבר. כתוב, והשליחו אותו הבורה. כתוב בגמרא במסכת תמיד, שהשלחה היא 20 אמה. כתוב בפסוק, והשליך את מורתה בנוצותה, כתוב שם בתורה, והשליך אותה אצל המזבח קדמה. אומרים חז"ל בגמרא במסכת תמיד, השלחה זה 20 אמה. הוא השליך אותה במרחק של 10-12 מטר. אז יוצא שהמילה השליך, הוא תמיד כוונה ל-20 אמה. אז אם אתה אומר שמה, שלמעלה העין לא שולטת ב-20 אמה בגובה, אז ודאי שבעומק לא שולט ב-20 אמה. למה? כי יש לך דפנות של הבור, הן מסתירות מה נעשה בפנים, אז גם אם יש נחשים ועקרבים, העין לא שולטת שם. אם העין לא שולטת למעלה, אז ודאי שהעין לא שולטת למטה. לכן הסמיכו את שני הממרות האלה, אחת ליד חברתה, וזה הסמיכות הזאת של שני הממרות, וזה הקשר שלנו לחנוכה. כך מסבירים המפרשים. אנחנו בעזרת השם רוצים לבאר הקשר אחר, וההקשר האחר הוא מדרש פליאה שמופיע בכל מפרשי המדרשים. הדודאים נתנו ריח, אומר לנו שלמה המלך בשיר השירים בפרק ז', הדודאים נתנו ריח ועל פתחנו כל מגדים. אומרים חז"ל, הדודאים נתנו ריח זה ראובן בשעה שהציל את יוסף מהבור, ועל פתחנו כל מגדים זה נר חנוכה. השאלה היא מה הקשר? מה הקשר ראובן שהציל את יוסף מן הבור, מה הקשר לנר חנוכה? איך מתחבר שני הדברים האלה ביחד? והמון תירוצים בדבר, היום אנחנו בעזרת השם נלך בתירוץ נוסף לקראת סוף השיעור. נפתח את הדברים בפסוק ראשון בפרשה. וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען, אלה תולדות יעקב יוסף, בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצאן, והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה נשי אביו, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. בישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לא, ועשה לו כתונת פסים. מי שקורא את הפסוקים האלה, לכאורה היה אפשר לשנות את סדר הפסוקים. אני הייתי, לכאורה הייתי בונה את הפרשה קצת אחרת. וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. אלה תולדות יעקב יוסף. לעצור, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לא, ועשה לו כתונת פסים. ואחרי זה, יוסף בן 17 שנה, היה רואה את אחיו בצאן, והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה, נשי אביו, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. קודם כל תספר שהבן החביב ביותר, שהיה ליעקב אינו מכל הבנים, הוא יוסף. תכתוב, אלה תולדות יעקב יוסף, וחז"ל הקדושים אומרים שכל מה שקרה ליעקב אבינו קרה גם ליוסף. אז עם ישראל נקרא על שמו של יוסף, נוהג כצאן יוסף, בגלל שיעקב אבינו הוא ההמשך של יעקב אבינו. אז תכתוב, אלה תולדות יעקב יוסף, ואחרי זה תמשיך, וישראל אהב את יוסף מכל בניו כי בן זקונים הוא לא, ועשה לו כתונת פסים, ואחרי זה, ביוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצאן, והוא נער, ואחרי זה לומר שויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. כך לכאורה היה צריך לבנות את תחילת הפרשה. ואם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא יתברך שמו לא בנה את זה ככה, סימן שיש סיבה למה הסדר מופיע דווקא בסדר הזה. קודם כל, ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם, ורק לאחר מכן הוא כתב בתורה, וישראל אהב את יוסף מכל בניו ועשה לו כתונת פסים. עד כאן הדברים, ואנחנו בעזרת השם רוצים לבאר אותם. בעוד 4.5 חודשים ברצות השם יתברך, אנחנו כולנו נעשה בליל הסדר, כולנו תקווה שכבר יהיה בית מקדש קיים, ונהיה בליל הסדר בירושלים, ונאכל קורבן פסח, ונאכל מצות ומרורים, ונקיים את המצווה כמו שהקדוש ברוך הוא רוצה שנקיים אותה בבית המקדש שיבנה במהרה בימינו. אבל בליל הסדר, שכולנו מסיבים בליל הסדר, יש סדר. אנחנו נקרא ליל הסדר כי יש לו סדר. קדש ורחץ כרפס יחץ, מגיד רוחצה, מוציא מצה.
הסדר הזה הוא כמובן צריך ללמוד אותו, ומי שרוצה להתכונן טוב בליל הסדר, צריך להתחיל כבר להתכונן מיד אחרי חנוכה. צריך להתכונן לפורים ומיד אחרי זה להתפלל לפסח. הסדר מתחיל בקדש. רבותיי, כל יהודי שמגיע הביתה מבית הכנסת בשבת ומחג, עושה קידוש. קידוש זה לא דבר חריג לליל הסדר. קדש יש בכל שבת וחג. אז נכון, בשבת שרים שלום עליכם ושרים אשת חיל, אבל בפסח זה לא קורה. אולי כן שרים שולם עליכם, אבל חלק מהמפרשים אומרים לא להגיד שולם עליכם, לגשת ישר לסדר, לא ניכנס לכל הדעות בעניין הזה. מתחילים קדש, אורחת יש גם כן כל לילה, כל ליל שבת שאתה נוטל ידיים, אז אתה נוטל ידיים לסעודה, אז גם אורחת יש. מה השוני כאן? השוני כאן שזה אורחת בלי ברכה, לשיטת הגאון מווילנה, זה אורחת עם ברכה, כן מברכים על זה. אז מה השוני? שבכל שבת אתה נוטל ידיים, עושה המויצי, אתה מברך להמוציא על הלחם, על הלחם משנה, וכאן אתה נוטל ידיים ואוכל כרפס, כרפס זהו. מה זה כרפס? אז כרפס כתוב לאכול חתיכת דבר שקוראים לו בורא פרי האדמה, זה יכול להיות צנון, וזה יכול להיות גם מלפפון, וזה יכול להיות עגבנייה, וזה יכול להיות תפוח אדמה, כל דבר שברכתו ברכת בורא פרי האדמה. בני עדות המזרח לוקחים לברכת, לקרפס, לוקחים סלרי, סלרי וקוראים לו קרפס. השם הזה קרפס זה לא שם של סלרי, הסלרי הוא סלרי. רק היות ובני עדות המזרח קוראים לסלרי קרפס, אז זה נקרא, שם שלו קרפס, זה לא קרפס, זה סלרי. רק היות וכולם, יש לך קרפס, כן, מה זה קרפס? קרפס כולם יודעים, זה סלרי, כי בני עדות המזרח, הם הכתיבו את השם הזה קרפס על הסלרי, אבל זה לא סלרי, גם תפוח אדמה. נקרא קרפס וגם מלפפון, ומישהו אמר לי שהוא בכלל אוכל תות שדה. נו, כל אחד ודרגי דילי, מי שרוצה יכול לאכול בננה, כל אחד שיוכל מה שהוא רוצה בטוב ובנעימים. העיקר שיתביל את זה במי מלח, דבר נפלא. מה המטרה? מה המטרה שאוכלים קרפס? אז כתוב בגמרא, כדי שישאלו התינוקות, והבן בעזרת השם מיד במה נשתנה, הוא מיד שואל, שבכל הלילות אין אנו מדבילים אפילו פעם אחת, הלילה הזה שתי פעמים. אז הילד הזה דבר ראשון הוא פיקח. למה הוא פיקח? הוא כבר היה שנה שעברה. הוא יודע שמדבילים שתי פעמים. עכשיו הוא רואה רק הדבלה אחת. אם הוא כבר שואל בכל לילות מדבילים אפילו פעם אחת, הלילה שתי פעמים, סימן שהוא יודע שבהמשך יש עוד אחת. כאן הוא 10 שעות אבא לו שבכל לילות אין אנו מדבילים אפילו פעם אחת, הלילה אתה מדביל? אני רוצה לשאול אתכם, אני מטבש שאתם בבית, ברוך השם, יש סלטים בליל שבת, נכון? אני מקווה ככה. אני רואה לפי החנויות שמוכרים סלטים, אין מקום לדחוף שם בן אדם אפילו, מרוב תורות. אז אני מבין שכל אחד יש לו חי סלטים, ברוך השם, בבית, במקום סלט חי אחד. בקיצור, כל יהודי בשבת יש לו תחינה וחומוס ומטבוחה, וחצילים בטעם כבד וכבד בטעם חצילים וחצילים בטעם חצילים, וקישואים בטעם קישואים, ומלפפון חטוף ומלפפון מרובע. אני לא אתן לכם, כולם מזיזים את הלשון לפי הקצב, הכל בסדר גמור. ברוך השם, בכל ליל שבת כולם מדבילים, ברוך השם, לחמניות ולחמניות וחלות, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, שבכל הלילות אין אנו מדבילים אפילו פעם אחת. בכל הלילות, בליל שבת, תגיד למחבר שאלת מה נשתנה, אנו מדבילים חי פעמים, ברוך השם. אם יש לך חריימה גם בדגים, אז יש לך ברוך השם את הרוטב, ברוך השם, מה זה שבכל הלילות אין אנו מדבילים אפילו פעם אחת? הילד שואל שאלה פשוטה, אבא, תמיד אנחנו מדבילים אחרי שאוכלים ידיים לחלה, אוכלים לחם, ואז עם הלחם אתה מתחיל להדביל. פה אתה מדביל עוד לפני שאתה אומר המויצי, עוד לא עשית קידוש, מה אחרי הקידוש? אתה הולך ומדביל. שבכל הלילות אין אנו מדבילים אפילו פעם אחת לפני שאתה אומר המוציא. כאן, אתה מדביל אותו לפני המוציא. למה? זאת השאלה שלו. אז למה עושים את זה? כדי שהילד ישאל שאלות. יפה מאוד. יש לי הצעה מאוד פשוטה. אם רוצים שהילד ישאל שאלות, שרבותינו יגידו לנו שמיד אחרי קידוש ימחה כפיים שלוש פעמים. והילד ישאל שבכל הלילות אין אתה מוחא כפיים אפילו פעם אחת, הלילה הזה שלוש פעמים. אופציה אחת. אופציה שנייה יש לי, שיקפוץ על המקום. יקפוץ על המקום שלוש פעמים. כלומר, שבכל הלילות אין אתה קופץ, אלא בקדוש, קדוש, קדוש, וכאן אתה קופץ, בערב שאין קדושה, מה? שאלה יפה, לא? לא צריך לאכול תפוחי אדמה, כי זה קלוריות, וגם לא מלח שהורס את הלחץ דם, ושלום על ישראל, מה צריך לקחת תפוח אדמה במי מלח שישאל שאלות? יש כל מיני אפשרויות לעורר את
את השאלות של הילדים גם בלי זה, מה דווקא לקחת קרפס. כמובן שבלילה הזה תמונים העבודה שלנו, מה קרה ביציאת מצרים, למה ירדנו למצרים, למה יצאנו ממצרים, הכל נמצא בלילה הזה. הדבר ראשון, רוצים ללמד אותנו בלילה הזה, על מה ולמה ירדנו למצרים. בא האדמו"ר רבי יוחנן מרחמסטריבסקי, ואומר שקרפס זה ראשי תיבות, כלל ראשון פה סגור. כך הוא אמר, כלל ראשון פה סגור. והמשיך עם זה, שאחרי קרפס כתוב יחס מגיד. אמר האדמו"ר, גם שאתה כבר אומר, תגיד רק חצי. יחס, תחצה את המגיד, שאתה כבר אומר שיהיה חצי. אמר למה? כי יש לבן אדם שתי עיניים, ויש לבן אדם שתי אוזניים, ומה יש לו? פה אחד. לומר לך שחצי ממה שאתה רואה וחצי ממה שאתה שומע, זה תגיד. לכן יש לך שתי אוזניים ושתי עיניים, מזה תגיד רק חצי. נו, אתה קורא את הדברים הקדושים של האדמו"ר הקדוש רבי יוחנן מרחמסטריבסקי, ואתה שואל את עצמך, בלילה הזה כלל ראשון פה סגור, בלילה הזה צריך לדבר כל הזמן. מה זה בלילה הזה? והגעת לבנך. כל הלילה מדברים, ברוך השם, מדברים, מספרים, וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובר. ומה אתה עושה לי? אתה אומר, שמע, חצי, חצי, הכל חצי, חצי, זה היחס, חצי ממה שאתה מדבר. מה הסוד הטמון כאן? מה הוא אמר כאן? מה הסוד הטמון כאן? טוב, כדי להבין את העניין, בואו ניכנס להסבר מצוין של רבנו מנוח על הרמב״ם. רבנו מנוח על הרמב״ם נותן לנו כאן פתרון נפלא. רבותיי, באה התורה ואומרת לנו, וישראל אהב את יוסף מכל בניו ועשה לו קטונת פסים. מתי? אחרי שכתוב בפסוק הקודם, ויבא יוסף ודיבתם רע אל אביהם, עכשיו הוא עושה לו קטונת פסים. שאל הישמח מוישה למה? מה הקשר? בגלל שהוא עשה לו, הוא דיבר לשון הרע, ויבא יוסף ודיבתם רע אל אביהם, לכן הוא עשה לו קטונת פסים? מה הקשר ביניהם? כך שאל הישמח משה, הוא אמר תשובה יפהפייה. רבותיי, כתוב בחז"ל, בגמרא במסכת שבת, דף י' עמוד ב', לעולם אל יעדיף אדם בין הבנים. יש לך ילדים, אל תיתן לזה עדיפות על זה. אתה מביא מתנות, מתנות לכולם. אתה לא מביא, אל תביא לכולם. הכל שיהיה אחיד, שלא זה יקבל ככה, זה יקבל ככה, זה מעורר קנאת אחים. אומרת הגמרא שבגלל שתי סלעים מילד, שנתן יעקב ליוסף, התגלגל הדבר וירדו אבותינו למצרים. בגלל מה? שתי סלעים מילד שנתן יעקב ליוסף, זה הסיבה שהתגללו למצרים. מה זה שתי סלעים מילד? מה זה השתי סלעים מילד? אומר רש"י שם במסכת שבת י' עמוד ב', אומר רש"י, דע לך שהכוונה, הוא אומר, שהוא עשה לו שתי רצועות של פסים בקצה היד. בקצה של היד, אתם לפעמים רואים אדמו"רים, שיש להם פה סמט כזה, מין כתיפה כזה בקצה, זה מה שהוא עשה לו, עשה לו שתי רצועות קטנות, שתי רצועות קטנות מבד, ממשי, זה מה שהוא עשה לו כאן בקצה. כך אומר רש"י, זה הכוונה. אומר המהרש"א שם במקום, בגד במשקל שתי סלעים מילד, זה לא שוקל הרבה, זה קטן מאוד, אין בגד בגודל הזה. נכון שהגמורה בגיטין אומרת שבגד מקופל, יש דבר כזה של גודל של אגוז, אגוז הוא מחצה. אבל כשאומר, עשה לו קטונת פסים, אתה לא מתכוון שעשה לו דבר קטן. אומר רש"י, קטונת פסים במשקל שתי סלעים מילד, זה משהו מאוד קטן. מה הוא עשה לו? עשה לו פה שתי רצועות קטנות. שתי רצועות קטנות מבעד, זה מה שהוא עשה לו. מאיזה חומר? אומר הספר, ישמח מוישה, החומר היה ממשי. משי. משי זה דבר יוקרתי, והדבר היוקרתי הזה, משי, היום אין משי, היום הכל זה סינתטי. אבל פעם משי היה נעשה מתולעי משי, הם מוציאים סיבים כאלה, ומזה היו עושים בגדים של מלאכים, זה היה בגדי יוקרה. אחד שהיה לו בגדי משי, זה היה בגדי יוקרה. הלך יעקב אבינו, ושם ליוסף פה שתי רצועות כאלה בשתי הצדדים, של הבגד שלו. שואל האדמו"ר הישמח מוישה, מה הוא רצה להגיד לו? מה פתאום הוא שם לו פה שתי רצועות כאלה ממשי, מה הוא רצה להגיד לו? הוא אומר תשובה יפהפייה. אומר הישמח מוישה, תולעת משי מוציאה דברים נפלאים, מוציאה סיבים, ומהסיבים האלה עושים חוטים, מהחוטים האלה עושים בגד ממשי. אבל תולעת רגילה, מה עושה? נכנסת בתוך עץ ומתחילה לאכול אותו, ואחרי כמה שבועות העץ נופל, יכול להיות ארז ענק, והארז הזה מתמוטט. למה הארז מתמוטט? למה? בגלל סיבה אחת, כיוון שיש שם, יש התולעת נכנסה בפנים, התולעת הזאת אוכלת את העץ, למרות שהוא עץ ארז והוא עץ ענק. אומרים לנו רבותינו, דע לך, נמשלה כנסת ישראל לתולעת, אל תראי תולעת יעקב, דוד המלך אומר, ואנוכי תולעת ולא איש. תולעת
אומרים חזל, למה נמשלו כנסת ישראל לתולעת? מה תולעת? כוחה בפה? אף ישראל כוחה בפה. אין להם כוח, הכוח שלהם זה הפה שלהם, התפילות שלהם, זה הכוח שיש לעם ישראל, כוח התפילה של עם ישראל. רבותיי, אמר יעקב אבינו ליוסף, אתה מביא דיבה על האחים, אתה אומר עליהם דברים, תדע לך שהכוח של הפה יכול להיות כוח של תולעת משי מצד אחד, ויכול להיות כוח הרסני של תולעת שממתת את הרזים. תבין, אם תשתמש בפה שלך לדברים חיוביים, כמו לדבר שבח על אנשים, כמו לראות טוב על אנשים, אז הפה שלך יכול לעשות, כמו שאנחנו אומרים תולעי משי, לייצר בגדים גבוהים, לייצר בגדים שעולים הרבה כסף, לא הכוונה לבגדים ממש, הכוונה לביגוד רוחני שאתה יכול לייצר באמצעות זה. אבל אם חס וחלילה אתה תשתמש בכוח הפה שלך לדברים אחרים, אתה יכול למוטט, אתה יכול למוטט משפחה שלמה. למה? אתה מביא לקנאת אחים, לשנאת אחים, והשנאת אחים הזאת תביא חורבן עלינו. אז כמו שתולעת נכנסת לתוך עץ ארז, ממוטטת אותו, אתה יכול עם הפה שלך למוטט אותנו. אומר הספר ישמח מוישה, לכן כתוב, ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם, אחרי שישראל אהב את יוסף מכל בניו, עשה לו קטונת פסים כדי שיפסיק להביא דיבה. למה הוא נתן לו את הקטונת פסים? לכן הסדר הוא כזה, קודם כל, ויבא יוסף את דיבתם רע על אביהם, ואחרי ויבא יוסף את דיבתם רע על אביהם, אחרי זה כתוב, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, והוא רצה לשמר את המשפחה שלא תהיה מריבה, ולא יהיה שנאת אחים, אז מה עשה לו? קטונת פסים. מה ללמד אותו? ללמד אותו לא לדבר, לא לדבר דברים אסורים. כמה שקל הבגד הזה? הבגד הזה שקל שתי סלעים מילד. למה דווקא שתי סלעים? אז יש כאלה שאומרים ללמד אותה שמה? מילה בסלע, שיקה בתרי, פירוש דבר, ללמד אותו שאדם ידבר כמו שאמר אדמור מרחמי סריסקיה, יש לך שתי עיניים ושתי אוזניים ופה אחד, תדבר חצי ממה שאתה שומע, מה אתה רואה. עד כאן הדברים. עם אלה הדברים רבותיי, הגענו לעניין של קרפס. בא רבנו מנוח על הרמב״ם, ואומר רבנו מנוח על הרמב״ם, קרפס זה לא סלרי, וקרפס זה לא תפוח אדמה. קרפס זה רק דבר סמלי למה שעשו לכותונת יוסף. מה עשו לכותונת יוסף? לקחו אותה וטבלו אותה בדם של סעיר, ואמרו ליעקב, הנה הקרנה הקטונת בנך אם לא. איך קראו לקטונת הפסים הזאת? אומר רבנו מנוח, הקטונת הפסים הזו קראו לה קרפס. למה קראו לה קרפס? כי קטונת פסים יוקרתית נעשית מבד משובח, שעל פי מה שאומר הישמח מוי, שזה בד שנעשה מתולעי משי, ולזה קוראים קרפס. איפה מופיע קרפס? בכל התנ״ך מופיע, במקום אחד מופיע המילה קרפס. איפה מופיע? מגילת אסתר, חור קרפס ותחלת, אחות בחבלי בוץ וארגמן. אין בכל התנ״ך שם כזה קרפס. אחשוורוש היה עשיר גדול, בהראותו את עושר כבוד מלכותו, ואת עיקר תפארת גדולתו, ימים רמים 80 ומעט יום. אז מה הוא עשה? רצה לכולם שהוא עשיר גדול, אז יש לו חור, קרפס ותחלת, אחות בחבלי בוץ וארגמן, תראו מה אני לובש, תראו מה אני מחסה את הספות שלי, ובזה הוא רצה להראות את עושר כבוד מלכותו. בעושר הזה מה מונח? בעושר הזה מונח גם העניין הזה, הבגד הזה, שנקרא בשם קרפס, חור קרפס ותחלת, אחות בחבלי בוץ וארגמן. אומר לנו רבינו מנוח על הרמב״ם, לוקחים קרפס ומטבילים אותו, למה אי אפשר למחוא כפיים? כי אתה בעצם רוצה ללמד את כולם למה ירדנו למצרים. אתה יודע למה ירדנו למצרים? כיוון שהם מכרו את יוסף, בגלל שיוסף הוציא דיבה רעה, ואבא שלו עשה לו קטונת פסים, ולקחו את הקטונת פסים הזו והטבילו אותה בדם, וזאת הסיבה שירדנו למצרים. לכן לוקחים קרפס ומטבילים אותו במי מלח. שואל הבן ישחי, למה להטביל אותו במי מלח? אומר הבן ישחי, אתה יודע למה קוראים לו קרפס? אומר הבן ישחי, קרפס, תיקח את שתי המילים האחרונות של המילה מחר, אז זה חף ריש, מחר, קרפס, פסים, שתי המילים הראשונות זה פי סמך. שתי המילים האחרונות של מחר זה מם ריש, ושתי המילים מחר זה חף ריש, ושתי המילים הראשונות של פסים זה פי סמך, זה נותן לך ביחד קרפס, מחר פסים, ככה אומר הבן ישחי. אז למה מטבילים את זה במי מלח? בגלל שכתוב ויבק אותו אביו, אבא שלו בכה, יצחק בכה, יעקב בכה, לכן מטבילים אותו כדי לעורר את העניין של הטבלת כותונת יוסף בדם, ואחרי זה הטבלה בחומץ כדי להזכיר את הדמעות שבכה יעקב אבינו ובכה יצחק אבינו. עד כאן דברי הבן ישחי. רמדנו רבותיי דבר נפלא,
שכל העניין של פתיחת ליל הסדר, במה אתה פותח את זה? אתה פותח את זה בקרפס. למה קרפס? כדי שישאלו הילדים. מה ישאלו? שבכל הלילות אין לנו מטבילים אפילו פעם אחת. מה מטבילים? אתה אומר לו, אתה יודע מה מטבילים? אנחנו מטבילים עכשיו את הכותונת של יוסף במלח, כיוון שהאחים הטבילו את הכותונת של יוסף בדם, וזו הסיבה שירדנו למצרים, לעולם אל יעדיף אדם בין בין הבנים, שבגלל זה ירדנו למצרים, האחים צנו אותו, לקחו את הכותונת שלו, מכרו אותו למצרים, זו הסיבה שירדנו למצרים. אומר תוספות במסכת שבת, כבר נגזר בברית בין הבתרים, שנרד למצרים, אבל לא כתוב לאיפה, ידוע תדע כי גרס לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה, לא חייב להיות מצרים, יכל להיות גם ללכת למשל לשוויץ, זה גם אופציה לא רעה, לא צריכים להיות דווקא במצרים, מה פתאום במצרים? אז הוא אומר, זה גלגל, כי מכרו את יוסף למצרים ולשם הגענו, וזו הסיבה שירדנו לגלות, עד כאן הדברים. רבותיי, איך מסתיים ליל הסדר? ליל הסדר מסתיים בשיר חד גדיה, חד גדיה, לזבין אבא בתרי זוזי, סליחה שאני מכניס אתכם לפסח, כאשר הסופגניות נמצאות על השולחן. אבל הנושא מסתיים במה? בחד גדיה, חד גדיה. מה זה חד גדיה? גדי בגימטריה 17. 17 היה יוסף כשמכרו אותו, גדי בגימטריה 17. חד גדיה, חד גדיה, דזבין אבא בתרי זוזי, אבא נתן לו כתונת פסים, וכתונת הפסים הזו שקלה שתי סלעים מילת. חד גדיה, חד גדיה, כל הסיפור התחיל בגלל מכירת יוסף. אז גם בתחילת הסדר קרפס, וגם בסוף הסדר חד גדיה, לומר לך, מהתחלה ועד הסוף, כל הסיפור של יציאת מצרים, הכל סובב מסביב ליוסף. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל בעזרת השם להיכנס. מי שרוצה לראות קצת יותר בהרחבה הזה, יש אגדה נפלאה, נקראת ברוך יומרו, שם אחד המאמרים הראשונים שם על קרפס, ראיתי שהוא מדבר על זה, מי שרוצה יכול להשיג את זה, יצא במהדורה חדשה, ביררתי עכשיו. מה שנוגע אלינו בסייעתא דשמיא, אני רוצה להיכנס לעוד נקודה אחת. בספר שערי אורה, הוא עומד על רעיון נפלא, למה התורה הקדימה, קודם כל, ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם, ורק לאחר מכן, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זה קונים הוא לא, ועשה לו כתונת פסים. רבותיי, בואו נראה דבר יפה, הוא לא מדבר על הקרפס, ולא על הכתונת פסים, הוא מדבר על בן זיכונים או לא. מה זה המילה בן זיכונים? מה זה בן זיכונים? אז אצלנו תואגים לומר ביידיש, המז'יניקל, הוא הכי קטן שלו. הוא לא היה הכי קטן שלו, בנימין כבר נולד. בנימין היה אז בן כמה? בן 9 הוא היה, כשמכרו אותו היה בן 9. אז הוא לא בן זיכונים. אז זה לא יכול להיות הכוונה בן זיכונים לקטן שלו. אז מה זה בן זיכונים? אומר רשי, עיין בתרגום. מה אומר התרגום זיכונים? מה אומר התרגום? בר חכים אולי. בחור חכם הוא היה, אדם חכם. זה בר חכים. יפה. מה הדבר נוסף אומר רשי? אומר רשי, כל מה שלמד יעקב בישיבת שם ועבר, מסר ליוסף. כל מה שהוא למד בישיבת שם ועבר, מסר ליוסף. רבותיי, מה זאת אומרת מה שלמד בשם ועבר? ומה עם ראובן? לא למד שישיבת שם ועבר. רק שמעון לא למד. פילי פלאות, רק זה. הלכתי לחפש מה פתאום הוא למד את זה. ראיתי פה דבר מעניין מאוד. בקליוקור. הקליוקור אומר, תראו מה הקליוקור אומר. יש אומרים שכל מה שלמד משם ועבר מסר לו. ולמה לא מסר לכל בניו מה שלמד? למה רק ליוסף? אלא ודאי שכל בניו מעשו בחוכמות ולא נתחברו ליעקב לשמוע ממנו. הם לא רצו לשמוע מה שלמדו בישיבת שם ועבר. מה למדו שם? זה ישיבת שם ועבר, זה לא אוניברסיטת שם ועבר. אז מה זה לא רצו ללמוד? רבותיי, ראיתי תשובה יפהפייה, שני מלאכים בסגנון אחד. אחד זה האדמו"ר מאוסטרובצה, והשני, האמת ליעקב, רבי יעקב קמינסקי. שני מלאכים בסגנון אחד נתנבו. שימו לב לדבר יפה. יעקב אבינו קיבל ברכות בגיל 63. איפה הוא היה עד אז? איפה הוא היה עד אז, עד גיל 63? בהתחלה הוא למד עם אברהם אבינו. כשהוא היה בן 15, אברהם אבינו נפטר. איפה היה מ-15 עד 63? לא, למה? למה חשב משבר? הוא היה בישיבת יצחק אבינו. למה צריך את ישיבת שיש לו אבא? לא, אפשר ללמוד של אבא שלו. אבא שלו עוד ראה עד גיל 63. אפשר ללמוד מאבא שלו. מתי הוא הגיע לישיבת שם ועבר? בגיל 63, כשאבא שלו אמר לו, קום ברח לחרן, אמא שלו אמרה לו, לך לאחי חרנה, אז בדרך שהוא שמע שעשיו מתנחם להרוג אותו, אז הוא עשה תחנה של 14 שנה בישיבת שם ועבר. נחמד. ההורים שלחו אותך להתחתן, והוא נכנס לתחנה 14 שנה בישיבת שם ועבר. למשל, למה הדבר דומה?
מוישי, לך תקנה לי שמן במכולת, והוא חוזר אחרי 3 חודשים. איפה היית? הוא אומר, הלכתי לישיבת מתמידים, הבאתי לך שמן. איפה היית? 3 חודשים הלכתי, עברתי בדרך, הייתי ישיבה, נכנסתי 3 חודשים, עכשיו הבאתי לך שמן. הוא אומר, עכשיו הבאת שמן? מה הבאת שמן עכשיו? שלחתי אותך להביא שמן. מה יעקב אבינו שלחו אותו להתחתן? מה הוא נעצר שם? אומר הספר, האדמו"ר מאוסטרובצה, אותו דבר תמצאו באמת ליעקב, של רבי יעקב קמינסקי, תשובה נפלאה. רבותיי, אברהם אבינו הגיע מחרן לארץ ישראל והיה בן 75 שנה. כמה שנים עוד חי בארץ ישראל? 100. לך לך מארצך, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה בא ב-75, יש לך עוד 100 שנים, לך לך. לך זה 50, עוד לך עוד 50, יש לך 100 שנה לחיות פה. אברהם אבינו לא עזב את הארץ, רק שהעיר אהב בארץ, הלך לשלושה חודשים, חזר בחזרה. אברהם אבינו מאז חי פה, יצחק אבינו חי פה כל 180 שנה, לא עזב את הארץ הזאת. הוא רצה לצאת לחוץ לארץ שהיה רעב, אמר לו קדוש ברוך הוא, אתה לא יכול לצאת, אתה עולה תמימה, אתה לא יכול לצאת. פתאום יעקב אבינו בגיל 63, אומרים לו, לך לחרן. חרן, אתה יודע מה זה חרן? חרן זה המקום הכי תמה שיכול להיות. למה הכי תמה? גזלנים, נואפים ועובדי עבודה זרה. ואצל השוור שלו, אצל לבן, כולו יתנאו בו. הכל נמצא בתוכו. מה שאתם רוצים. נו, תיקח בחור ישיבה, שים אותו שם במקום הזה, שים אותו שם בבית לבן. אתה שם אותו שם, זה כמו שאתה שם אותו עם אייפון, אותו דבר. לך תשים אותו שם בבית עבודה זרה. אומר יעקב אבינו, אני יודע איך מתנהגים שם במקום הזה, אני יודע איך מתמודדים עם עובדי עבודה זרה, אני יודע איך מתמודדים עם גזלנים, אני יודע איך מתמודדים עם אנשים שחשודים על הרייס. מה עושים? הוא הלך לישיבת שם ועבר. מה זה ישיבת שם ועבר? שם היה בדור המבול. שם היה 100 שנים בדור המבול. הוא נולד שנוח היה בן 500, נכון? והחי 100 שנה, שהוא נכנס לתיבה היה בן 100. אז הוא ראה איך מתנהג נוח בדור המבול, הוא ראה איך מתנהגים עם אנשי דור המבול, שעיקר חטא מה היה? החטא המרכזי שלהם, אתה יודע מה היה? היה גזל ועריות. זה הדבר המרכזי. נכון, רש"י כותב גם עבודה זורה, אבל מה כתוב בכולם? הדבר המרכזי זה עריות, ולא נחתם גזר דינם, אלא על הגזל, כך נחתם. רבותיי, עבר לא היה בדור המבול. בדור המבול היו נוח, שם, חם ויפת. מאיפה הגיע עבר? עבר היה בדור הפלגה, אומרת התורה. בדור הפלגה, בסוף נוח, יש לך שם דור הפלגה. דור הפלגה לא היה גזל, לא היה עריות. מה היה שם? כפירה. הם עמדו, בנו מגדל כדי לכפור בקדוש ברוך הוא. נעשה מגדל, נעשה לנו שם, נעשה משהו, נעשה מרידה בקדוש ברוך הוא. אז מה הייתה? עבודה זרה. אמר יעקב אבינו, אם אני הולך שם לחרן, אני צריך לדעת איך מתנהגים איתם, איך מתנהגים עם הפציינטים האלה שם, עובדי עבודה זרה, עובדי שם עריות וגזל, איך עובדים עם הפציינטים האלה, אתה צריך לדעת. אתה הולך לגור במקום כזה, צריך לדעת איך מתמודדים עם האנשים. לכן מה? לכן הוא הלך ללמוד 14 שנה בישיבת שם ועבר, כדי לדעת איך מתנהגים עם האנשים האלה. זאת הסיבה שהוא הלך לשם ועבר. אם ככה רבותיי, לכן מה? לכן הוא מסר את זה רק למי? ליוסף. למה הוא מסר את זה ליוסף? כיוון שהוא ברוח קודשו ראה שמה? שיוסף הצדיק עתיד לרדת לגלות. הוא לא ידע מתי ולא ידע איך. אז מה אמר? בוא יוסף, אני אלמד אתך איך מתמודדים עם גויים. מה זה קשור לאחים? האחים אומרים, אנחנו לא הולכים לעזוב את הארץ הזאת, אנחנו צמודים אליך יעקב, יש לנו רב, יש לנו רבה, אנחנו לא הולכים מפה לאף מקום, אז אנחנו לא צריכים ללמוד את זה. אז מה שכותב לנו הקליוקור, שהם לא רצו ללמוד את זה, לא שהם לא רצו ללמוד את התורה. את התורה הזאת שקשורה ללכת איך לחיות בין גויים, אנחנו לא אמורים לעשות את זה, אנחנו חיים עם יעקב אבינו וצמודים אליו. תשימו לב דבר מעניין מאוד. ברגע שיעקב אבינו יורד למצרים, מה הדבר הראשון שהוא שולח לעשות? את יהודה שלח לפניו גושנה. למה הוא שלח את יהודה? להקים לו בית תלמוד. מה בית תלמוד? תפתח בית כנסת. ושם תלמדו. אומר, לא, לא, לא. עכשיו אנחנו הולכים ללמוד איך חיים בין גויים. אנחנו הולכים עכשיו לגור במצרים. במצרים, במקום שיש גויים, שם גם אתם צריכים ללמוד ישיבת שם ועבר. שם במקום הזה, שם הוא לימד אותם את מה שלימד את יוסף הצדיק, שם ועבר. בהתחלה, האחים אומר, אחי יקר, לא רצו ללמוד את זה. למה? אנחנו לא הולכים להתעסק בנושא הזה, אז למה צריך ללמוד את זה? אבל יוסף הצדיק שאמור ללכת לגלות, לכן הוא למד את העניין הזה. כך אומר הרב יעקב קמינסקי, דבר נפלא. בא בעל הטורים,
במקום, ואומר כי בן זקונים הוא לא, רשי אומר בן חכים, לימד אותו שם ועבר, אומר בעל הטורים, הוא לימד אותו חמישה מתוך שישה סדרים. חמישה מתוך שישה סדרים. איזה חמישה? זרעים, קודשים, זה נזיקין ומועד. נזיקין נקרא ישועות, כדי שהעניין יתאים לזקנים. בפסוק כתוב גם ישועות. והיה אמונת איתך, חוסן, ישועות, חוכמת ודעת. כך מלדים אותנו חז"ל, גמרא מסכת שבת, דף למד א' למטה, הגמרא מדבר על זה. אמונה זה סדר זרעים, איתך זה סדר מועד, חוסן זה סדר נשים, ישועות זה סדר נזיקים, חוכמה זה סדר קודשים, ואחרי זה דעת זה סדר טהרות. כך אומרת הגמרא במסכת שבת. חמישה מתוך שש סדרי המשנה, הוא למד עם יוסף, טהרות הוא לא למד איתו. מישהו אמר לי שכן טהרות הוא למד עם כולם, לכן אמר, יתהרו והחליפו סמלותיכם, שם הוא לימד את כולם טהרות. אבל בעל הטורים אומר לא ככה, בעל הטורים אומר שטהרות הוא לא למד עם יוסף ולא למד עם אף אחד. נו, שואל הספר עם רמז מגור, למה הוא לא למד טהרות? מה קרה? טהרות רבותיי, זה דבר שקשה ללמד. לא הפשט הוא קשה ללמד. טהרה זה כל בן אדם בדרגה שלו. אתה יכול להשוות טהרה של בן אדם אחד לבן אדם השני? טהרות זה דברים של קדושה, זה דברים של פרישות. אז מלא דברים של פרישות, כל אחד יש את הדרגה שלו, אומר האמרה אמת מגור. פירוש הדבר, אז זה כל מי שהבא להיטהר, אומרים חז"ל, מסיים אותו. מסיים אותו מן השמיים. כל אחד לפי הדרגה, כמה הוא חפש להיטהר, מסיים אותו. יעקב אבינו הגיע לדרגה שאף אחד מעולם לא הגיע לדרגה הזאת. איזה דרגה? בגיל 84 הוא אומר על ראובן, מה הוא? כוחי וראשית אוני. מי הגיע לדרגה הזאת? אף אחד לא הגיע לדרגה הזאת. זה דרגה שיעקב אבינו בלבד הגיע לזה. נכון שיוסף נקרא מידת היסוד, אבל עם כל זה, כולנו יודעים את הדרגה של יעקב אבינו, לכן הוא לא לימד אותו, כך אומר הספר אמרי אמת. רבותיי, בא הספר שערי אורה, ואומר דבר מדהים. כתוב בתורה, ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם. מה הוא אמר? דיבר עליהם לשון הרע. תכף אנחנו נראה מה הוא אמר, אוכלים עבר מן החי, רואים בבנות הארץ, קוראים לבני השפחות עבדים, מה שרשי מביא. דבר ראשון צריך לדעת מה שכותב האפיקיים. אומר האפיקיים, יוסף אמר את הדברים על פי הלוכה. על פי הלוכה. מה אמר על פי הלוכה? כתוב בפסוק, והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה, נשי אביו. וחוץ מזה מה כתוב? ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם. שואל האפיקיים, למה התורה כותבת לנו? כתוב בפסוק, והוא נער את בני בלהה ובני זלפה נשאבים. מה זה משנה לך? למה התורה מציינת את זה? חוץ מזה, כתוב ויבא יוסף, שואל האפיקיים, למה בסיפור החלומות מה כתוב? ויספר אל אביו ואל אחיו. שם לא כתוב ויבא, שם כתוב ויספר. שואל האפיקיים, אם שם כתוב ויספר, למה כאן כתוב ויבא? שאלה שלישית שהוא שואל, ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם. למה אל אביהם? זה לא אבא שלו. מה צריך לומר? ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביו. מה זה אביהם? כך שואל הספר אפיקי ים. אומר אפיקי ים, מכאן אתה רואה שיוסף עשה על פי הלכה, תסתכל בחופץ חיים, בלחוץ לשון הרע, כלל י' סעיף ב' עוד ג', כותב החופץ חיים, הרואה בחברו דבר שאינו הגון, אחד רואה בחבר שלו דבר לא בסדר, מה עושה? הוא רוצה לספר לאביו או לרבו, הוא רוצה לספר את זה לאבא שלו או לרב שלו, שהבן אדם הזה מתנהג לא בסדר, צריך לתקן אותו, גם כדי שיוכיח אותו, לא אתה, אבא שלו שיוכיח אותו, הרב שיוכיח אותו. אומר לנו החופץ חיים, יש צריך שיהיה שלושה תנאים שצריך להקפיד על זה. א', תוכיח אותו בעצמו, קודם כל תגיד לו אתה, תבוא אליו יעקב, אתה עושה ככה וככה, זה לא בסדר. אומר החופץ חיים, אבל צריך לדעת, שרק מתי שאתה יודע שהתוכחה שלך תועיל. אם התוכחה שלך לא תועיל, אל תגיד לו שום דבר. למה? אם אתה אדם פשוט ואתה תוכיח לאדם, מה שנקרא אדם מכובד, ויגיד מי אתה שתוכיח אותי, מי אתה, מה אתה תגיד לי מה לעשות, אז זה לא יתקבל. צריך להיות מישהו שאתה יודע שמה שתגיד אומר, אתה צודק, אני אשתדל לתקן את זה, זה בסדר גמור. לכן מה? אחרי שאתה מוכיח אותו וזה לא עוזר, אתה יכול ללכת לאבא. או אם אתה יודע מלכתחילה שזה לא יעזור, למה? כיוון שהוא לא, הוא מזלזל בך. אם הוא מזלזל בך, הוא לא יקבל לך תוכחה. שניים, הוא אומר שלא תהיה לך שום טובת הנאה מזה. שום טובת הנאה. הוא אומר, לפעמים אני מספר לו, כדי שאני אמצא חן בעיניו, אז יגיד, כל הכבוד לו, הוא בחור טוב, הוא באמת רוצה לתקן את העולם, זה סימן שהוא בחור ישר. שלא יהיה לך שום טובת הנאה מזה. וחוץ מזה, שלא תוסיף שום דבר.
בדיוק כמו שראית. אומר האפי קיים, זה בדיוק מה שכתוב כאן. אומר את התורה, למה יוסף לא הוכיח אותם? הוא ראה שהם רואים בבנות הארץ, צריך להגש להם, רבותיי, מה אתם עושים? אתם אוכלים בעבר מן החי, מה אתם עושים? הוא לא אמר להם את זה. למה אתם קוראים לבני השפחות עבדים? הוא לא עשה את זה. למה? אומר האפי קיים, והוא נער את בני בלהה ובני זלפן נשי אביו, היות והוא הסתובב עם בני השפחות, והם קראו לבני השפחות עבדים, הם לא היו מוכנים לקבל ממנו. מי אתה שתוכיח אותנו? אתה חבר של בני השפחות, תלך איתם. ולכן הוא אומר, אין לי מה לדבר איתם, לכן הוא הלך לאבא שלו. חוץ מזה מה כתוב, ויבא יוסף. הוא לא הוסיף שום דבר, כמו אחד שמביא חבילה. אחד שמביא חבילה מ-UPS, מביא חבילה מחברת, אני יודע איך קוראים להם, קס הובלות, מביא מקס הובלות, הוא לא מוסיף על החבילה, הוא אומר, קח את החבילה, זה הכל, אין תוספות, מה שיש, הוא מביא. ויבא יוסף ולא ויספר, כי בדרך כלל שאתה מספר, אתה מוסיף קצת סנסנים, מה שנקרא, לפאר את הסיפור, אתה עושה בלון לכבוד יום הולדת, נכון? אתה עושה עם זה. ויבא, שום תוספות. ויבא יוסף ודיבתם רע אל אביהם, לא אביו. אם היה כתוב ויבא אל אביו, סימן שיש לו אינטרס. אבא שלי יגיד, כל הכבוד, אתה בחור טוב. הוא אומר, אני, אבא שלי לא קשור לעניין. ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. דיברתי עם האבא שלהם, אני לא מפיק מזה שום תועלת. הוא אומר, אפי קיים, תשים לב איך הכל מדוקדק על פי הלכה. טוב, נפלא ביותר. בא הספר שער אוירו. הוא אומר, איך יכול להיות שיעקב קיבל לשון הרע על השבטים? הוא קיבל לשון הרע על השבטים. איך יכול להיות שיוסף מדבר לשון הרע על השבטים? כולנו יודעים בפרשת ויצא, הזכרנו את זה פה בשיעור. ויצא יעקב מבאר שבע וילך הרנה. הוא מגיע להר המוריה, הוא נרדם שם, הקדוש ברוך הוא משקיע לו חמה שלא בעונתה. מה הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא? אם יהיה אלוקים, אם עתי הוא שמרני בדרך הזה, אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי. אומרים חז"ל על הפסוק הזה, אם יהיה אלוקים, אם עתי הוא שמרני בדרך, אומרים חז"ל, מה זה דרך? אומרים חז"ל, דרך! זה אבוי דזורי, דרך זה גילוי עריות, ודרך זה שפיכות דמים, ודרך זה לשון הרע. על כל דבר חז"ל מביא פסוק, כל דבר. בני אל תלך בדרך איתם, זה שפיכות דמים. דרך גבר באלמה, גילוי עריות. הולך רחיל, זה לשון הרע. כל דבר יש פסוק. בקש יעקב אבינו שישמור אותו מלשון הרע, ויעקב אבינו שכל כך נזהר מלשון הרע, על זה הוא מבקש, כי שקולה עבודה שקולה על לשון הרע, כנגד ג' עבירות חמורות, והוא שומע לשון הרע מיעקב, מיוסף הצדיק, ויוסף הצדיק אומר דיבה רעה, איך ייתכן דבר כזה? זאת השאלה. אומר הספר שער אוירו, אתה יודע למה? זה מה שהיה קשה לבעל הטורים. אומר בעל הטורים, כבן זקונים מולו, הם לא למדו סדר טהרות. אם היו לומדים סדר טהרות, זה לא היה קורה. למה? כי בסדר טהרות יש לנו דיני מצרעת, יש דיני מצורה. מה קורה לאדם שמספר לשון הרע ומקבל צרעת? אם היו לומדים את חומרת הדבר הזה, שמצורה סוגרים אותו מחוץ למחנה, ומצורה תמה תמה יקרא, ובדד יושב מחוץ למחנה, ומצורה חשוב כמת, אם יוסף היה לומד את זה עם יעקב אבינו, אין ספק שאולי מדבר לשון הרע. בא רבנו, בא לטורים ואומר, איך ייתכן? יוסף דיבר לשון הרע, איך ייתכן? אומר לספר שערי הורה, זה מה שכתוב. ישראל בין זקונים או לא, מה זה זקונים? אומר בעל הטורים שלמד איתו רק 5 מתוך 6 סדרים. אם היה לומד איתו גם סדר טהרות, זה לא היה קורה. היה לומד דיני צרעת, והרמב״ם אומר שהצרעת בישראל זה אות ופלא. למה? כי זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל, להזהיר אותה מלשון הרע, ועל זה נאמר ישמר בנגע הצרעת, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים, כמה עזרות יש בתורה על עניין של לשון הרע. אלה הדברים שאומר הספר שערי הורה, דבר נפלא ביותר. רבותיי, אלה הדברים, אני רק רוצה ללכת עוד שלב. מה הלשון הרע שהוא אמר? הלשון הרע שהוא אמר, שהם אוכלים עבר מן החי, ורואים בבנות הארץ, וקוראים לבני השפחות עבדים. כך כתוב. רבותיי, נכון או לא? אם כתוב שהוא הביא דבר, כתוב, לא כתוב ויספר, מה כתוב? שהביא את דיבתם רע, ויבא יוסף, מה כתוב בחז"ל, מה זה ויבא? ויבא זה חבילה בלי שום תוספות. אם כתוב שמה, חבילה בלי שום תוספות, אז זה היה, הוא אמר את זה. רבותיי, מאיפה אנחנו יודעים שהוא היה, אמר את זה? חז"ל הקדושים מלמדים אותנו. יעקב הבין, האמין לו או לא? יעקב האמין לו? בטח שהאמין לו. בטח שהאמין לו. מאיפה אנחנו יודעים שהאמין לו? רבותיי, מה כתוב בתורה? אומרת התורה, בואו נקרא פסוק בתורה.
אחרי החלומות, אומרת התורה, ויחו אחיו לראות את צאן אביהם בשכם. ויאמר ישראל אל יוסף, הלא אחיך רואים בשכם, לך ושכחה עליהם. ויאמר לו, אינני, אני מוכן ללכת. ויאמר לו, לך נראה שלום אחיך ושלום הצאן, ואשיבני דבר. וישלחהו מעק מחברון ויבוא שכמה. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה פשוטה מאוד. בהמשך הפרשה, יוסף מציע לזרוק אותו לבור. אחרי שהוא מציע לשלוח אותו לבור, אומר יהודה, מה פתאום? בוא נמכור אותו לישמעאלים. וישב ראובן אל הבור, והנה אין יוסף בבור, ויקרא את גדיו. שואל רשי, איפה הוא היה? אומר רשי, במקום, הוא במכירתו לא היה שם. למה לא היה? שהגיע יומו לילך ולשמש את אביו. איפה הוא היה? הלך לאבא שלו. וביום השני מי הלך? שמעון. וביום השישי מי הלך? לוי. וביום הרביעי מי הלך? יהודה. וביום החמישי יששכר, ואחרי זה זבולון, ואחרי זה דן, ואחרי זה נפתלי, ואחרי זה גד, ואחרי זה אשר. כל יום בא מישהו אחר. לך נראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן? שואל הספר, אוזניים לתורה. מגיע רובן, תגיד לו, רובן, מה שלום הצאן? בסדר? אין להם גזים? בסדר, שמעון, מה המצב? אוכלים טוב, הצאן, יש מרעה, ברוך השם? כן, אבא, יש מרעה. לוי, מה המצב? בומבוניירה, אוכלים, עולים יפה במשקל. יהודה, מה? חבל על הזמן, הכפילו את המשקל. ברוך השם, מה אתה צריך לשלוח אותו לראות את שלום הצאן? מי שואל את השאלה הזאת, אוזניים לתורה. מי עונה תירוץ? אוזניים לתורה, אומר תירוץ, אבל נשאר עם התירוץ שלו. אומר הספר נחל קדומים לחידה בשם רבותינו האשכנזים. כך הוא מביא. תרצו רבותינו האשכנזים. מה תרצו האשכנזים? אמר יעקב אבינו ליוסף, מה אתה מספר על האחים שלך? שמה הם עושים? אוכלים עבר מן החי, ומה? קוראים לבני השפחות עבדים, ומתרועים בבנות הארץ. בבקשה, אני לא יכול לשאול את ראובן שהוא בא, אומר, תגיד ראובן, אתם עדיין אוכלים עבר מן החי? מה קורה? אתם עדיין קוראים לבני השפחות עבדים? אתם עדיין מתרועים בבנות הארץ? הוא יכול לשאול את ראובן כזה שאלה? הוא יכול לשאול את שמעון כזאת שאלה? לא. אז מה הוא עשה? הוא קורא ליוסף שהביא לו את הדיבה, ואומר לו, בבקשה, לך נראה את שלום אחיך, תראה בבקשה אם קוראים עדיין לבני השפחות עבדים, ואת שלום הצאן תראה אם לא מורידים להם אוזניים, ואוכלים את זה בתור ג'אט. וחוץ מזה, להשיבני דבר, אם אין בהם ערוות דבר. אמר לו, אתה תלך, אני לא יכול לשאול את האחים שבאים כל יום, לשאול אותי, תגיד, אתם עדיין חוטאים? אמר לו, יוסף, אתה אמרת, אז בבקשה, לך נראה את שלום אחיך, תראה בבקשה אם עדיין שונאים את בני השפחות וקוראים להם עבדים, כי הם עכשיו איתם ביחד, עם כל העשרה שם. חוץ מזה, תראה את שלום הצאן, אם הם לא אוכלים עבר מן החי, כי אמרת שהם אוכלים עבר מן החי, וחוץ מזה, השיבני דבר. מה תגיד לי בבקשה, אם אין מהם ערוות דבר? עם אותם נערות שמסתובבים איתם, זה נמצא שם. יוצא שמה? על פי מה שכתוב כאן בחידו בנח הקדומים, בתם חכמנו האשכנזים, הוא אומר סימן שיעקב הבינו, שולח אותו לראות אם זה עדיין קיים. רבותיי, למדנו שיוסף הצדיק אמר ויעקב קיבל את הדברים. בספר שנקרא אוזניים לתורה, הוא כותב דבר ממש מזעזע. הוא כותב שהאחים, כתוב מה הם כתוב? הם הלכו לראות את הצאן. כתוב, לך נראה את שלום הצאן, הם הלכו לראות, וילכו אחיו לראות את צאן אביהם בשכם. בתורה יש שתי נקודות על המילה את. כמו שיש בוישקהו, כאן יש את. אומר רשי, נקוד על את, שלא הלכו אלא לראות את עצמן. מה זאת אומרת? הם הלכו לפשפש במעשיהם. לראות את הצאן, לא הכוונה את הצאן, הכוונה לשפסלח, הכוונה לכבשים, אלא את, הם הלכו לראות את עצמם. הלכו לצאן, אבל הלכו לפשפש במעשיהם. על מה הם הלכו לפשפש במעשיהם? אומר הספר אוזניים לתורה, כמדומני, שם ראיתי את זה, הוא אומר דבר נורא. האחים אמרו אחד לשני, רבותיי, יוסף חולם שהוא המלך. מה אתם חושבים, שהוא מדבר שטויות? יוסף מדבר, יש משהו מאחורה. אם הוא מדבר שמה, ששמש וירח ואחד עשר כוכבים משתחווים, הנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה וגם ניצבה, סימן שמה? שזה הולך להיות. ואביו שמר את הדבר. אתה לא רואה שאביו אומר לו, לא, מה פתאום? הוא אמר לו, בוא נבוא אביו ממך ואחיך. אומר את התורה, אבל אביו שמר את הדבר, כתב את השעה ואת התאריך, הכל מסודר, הכל בדוקומנט.
אמרו, תגיד, איך יכול להיות שהוא הולך להיות מלך? מינינו את יהודה. סימן שמה, אתה יודע מה? אומר הספר אוזניים לתורה. מתי הקדוש ברוך הוא מינה את דוד המלך למלך? אתה יודע מתי הוא מינה אותו למלך? אתם יודעים מתי? אין הקדוש ברוך הוא מעלה אדם לגדולה, אלא לאחר שבודק אותו בצון. מתי הוא לקח את משה רבינו למנהיג? מתי הוא לקח אותו? כשהוא לקח את הגדי על הכתפיים שלו, הגדי ברח ולקח אותו על הכתפיים, אומר, אם הייתי יודע שאתה צמא, הייתי לוקח אותך בכתפיים שלי, הייתי מביא לך לשתות שם, עכשיו יחזיר אותו על הכתפיים. רבותיי, משה רבינו לא לקח את הגדי על הכתפיים כדי להצטלם לפרסומת לבחירות. הוא לקח אותו, בשביל מה? הוא ריחם על הצון, ריחם על הצון, לקח אותו. פירוש דבר, אתה תהיה מנהיג, אתה! משה רבינו דאג, בכל מכות הוא נכנס, במדיין הציל, עדיין לא נבחר למנהיג. מתי הוא נבחר למנהיג? כשהוא לקח את הצון. ויקחהו ממכלאות צון. אומרים חז"ל, את מי הוא לקח ממכלאות צון? את מי? דוד המלך. למה? דוד המלך היה רואה את הצון של אבא שלו. מה היה עושה? חילק את הצון לשלושה חלקים. מה עשה? אומרים חז"ל, על הבוקר הציא את אלה שמה? שיש להם שיניים חלב. הצון התחלתי. למה? כי בבוקר יש עשב רך. עשב רך. הוציא אותם, ברוך השם, שהם יאכלו את זה. בצהריים אחריהם הוציא את אלה שיש להם שיניים מתנדדות, יש להם כבר שתלים, מתחילים ליפול דברים, אז מה עושים? שלח אותם שיאכלו את קצת יותר רך, קצת יותר קשה ממה שהיה קודם. בסוף היום הוא לקח את אלה שיש להם שיניים ברזל, שיעקרו את השורשים. אמר הקדוש ברוך הוא, מי שככה מנהג את הצון, רואה צון של אבא שלו, שאבא שלו חושב בכלל שהוא ממזר, ושלח אותו להיות רואה צון, כדי שיוכלו אותו דובים ועריות, והוא ככה מנהג את הצון, מה צריך להגיד? יאללה, לכו כולם ביחד, תאכלו אחד את השני, כן תאכלו או לא תאכלו, מה אכפת לי? אומר, אני מחלק אותם, למה? אם אתה ככה מנהיג את הצון, אתה תהיה מנהיג שלי. יוצא שהקדוש ברוך הוא, לפני שהוא נותן לבן אדם מלכות, במה הוא בודק אותו? בצון. אומר האוזניים לתורה, והלכו לראות את צון אביהם בשכם. אמרו, אנחנו לא בסדר. אנחנו לא מתנהגים עם הצון כמו שצריך. אתם יודעים מי מתנהג עם הצון כמו שצריך? בתחילת הפרשה כתוב, יוסף היה רואה את אחיו בצון. הוא היה מלמד את האחים שלו, את בני השפחות. את בני השפחות שכולם זלזלו בהם. הוא לקח אותם כדי ללמד אותם איך צריך לרחם על הצון, איך צריך להניג את הצון ברחמים. ולכן הקדוש ברוך הוא בחר בו להיות מלך. הלכו לבדוק את עצמם בצון, אומר יוסף האוזניים לתורה. על מה ולמה בחר הקדוש ברוך הוא ביוסף ולא בחר בהם? זה מה שהם הלכו לראות. רבותיי, אחרי שלמדנו את העניין הזה בסייעתא דשמיא, יוסף הצדיק הוציא עליהם את הדברים האלה, ושהוציא עליהם את הדברים האלה, יעקב האמין לו, והוא שלח אותו לבדוק את זה פעם נוספת. רבותיי, יוסף שיקר? יוסף לא שיקר. אמת לאמיתה. אכלו עבר מן החי, אכלו עבר מן החי. התרועו בבנות הארץ, כן. קראו לבני השפחות עבדים, כן. איך יכול להיות? רבותיי, אפשר לענות שלוש תשובות על כל דבר בנפרד. יש תשובה של הפרשת סטרוכים, שהם אכלו בן פקועו. בן פקועה לא צריך שחיטה, הוא ניתר בשחיטת האימא שלו. זה תשובה על עבר מן החי, זה תשובה. אבל אני רוצה ללכת לתשובה של השלה הקדוש, של החסד לאברהם, של המלבים, כולם הולכים באותו קו. כדי להבין את זה, אני רוצה ברשותכם לומר דבר נפלא. ישנו ספר נפלא, הספר הזה קוראים לו ספר יצירה. מכירים ספר יצירה? מי חיבר את הספר הזה? אברהם אבינו, זהו, אני מבין שאתם כולם יודעים בעל פה, כנראה קראתם כבר את הספר. כולם יודעים שאברהם אבינו חיבר אותו בסייעתא דשמיא. טוב, הספר הזה נקרא ספר יצירה, על פי מה שידוע לנו חיבר אותו אברהם אבינו, הספר הזה, הוא ספר שבו יש כמה וכמה ביורים. דבר ראשון, מבארים שמה את חבית האותיות שמהם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. יש 22 אותיות, ובהם הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. כתוב בחז"ל, קראתי בשם בצלאל בן אורי בן חור למטה יהודה, ואמלא אותו בחוכמה ובדעת ובכל מלאכה. מה זה, קראתי בשם בצלאל בן אורי בן חור? מה אומרים חז"ל? בצלאל יודע היה לכוון אותיות שנבראו בהם, שמיים וארץ. יודע היה אותיות שנבראו בהם, המשכן הוא מקום להשראת השכינה, יודע היה לכוון. יפה, כאן יש את האותיות שבהם הקדוש ברוך הוא ברא, שמיים וארץ. יש כאן בספר הזה דברים נפלאים על ארבעת היסודות.
עשר הספירות, יש לנו ארבעת היסודות של אש, רוח, אפר ומים, יש חמש מוצאות הפה, הפה הגרון, החך לשון ושיניים שפתיים, ויש י' ב' חודשי השנה, ויש י' ב' כוחות המנהיגים בנפש, זה בפרק ה' מופיע, אחרי זה הוא דן בכוח הכוכבים, י' ב' גמולי אלכסון, עולם שנה נפש, י' ב' איברים שבגוף. נפלא, הכל אתם יודעים בעל פה, לא צריך להביא לכם. אני רק רוצה לקרוא את המשנה האחת לפני האחרונה. פרק ו', משנה ו'. אלו הם 22 אותיות שבהם חקק, וכאן מופיע השמות של הקדוש ברוך הוא. א' ה' י' ה' י' ה' י' ה' ו' ה' אלוקים, אלוקים, יש פה את כל השמות. ועשה מהם שלושה ספרים, וברא מהם את כל עולמו, וצר בהם את כל היצור, ואת כל העתיד ליצור. כל מה שעתיד להיות, הוא ברא כאן. זאת אומרת, שיש אפשרות, אם אתה יודע את האותיות, ואתה יודע את הכוונות, אתה יודע ליצור בהם דברים. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, אומרת הגמרא סנהדרין דף סמכי, אומרת הגמרא, רבותינו עשו גם בן אדם באמצעות ספר יצירה וגם בעלי חיים באמצעות ספר יצירה. אומרת הגמרא, אמר רבא, איבאו צדיקי ברו אלמה, אם צדיקים רוצים הם יכולים לברוא עולם. רבא ברא גברא, רבא ברא בן אדם. אומרת הגמרא סנהדרין דף סמכי, רבא ברא בן אדם, אומר רשי, על ידי ספר יצירה שלמד צירוף אותיות של שם, עשה את זה באמצעות שם, יפה מאוד. שדרי קמי דרב זירה, הוא שלח את האיש הזה שהוא ברא אותו לפני רב זירה, הווה משתה בעדי ולא המעדר לי, אומר רשי, לא היה מדבר, למה? כיוון שרק מי שנברא מאבא ואמא, שם כתוב אי פח באפיו, נשמת חיים, הוא יכול לדבר. מי שנברא על ידי גולם, על ידי ספר יצירה, לא יכול לדבר. יפה מאוד. אומר לו, אמר לו רב זירא לגולם, את מן חבריה? אתה נבראת על ידי החברים בשמות מספר יצירה? הדר להפרך, תחזור בחזרה. לאפר, לא צריך אותך. זהו, שלח אותו לעולם שכולו טוב. יפה. דבר נפלא. בא ספר הפליאה וכותב דבר יפה. רובה ברא אלמה. אומר, זה מבוסס על אותיות בסדר מתחלף. והגימטריה של שלושתם, רובה ברא אלמה, תף רי שוט בית. כלומר, שרובה ברא בשלמות האדם בכל עברה וגידיו, פרוט זה דבר אחד, תף רי שוט בית. מה חסר לו? תף רי שוט ג', מה חסר לו? יש רמח ושסה, מה חסר לו? את הרוח ממלא לה, הדיבור חסר לו. לכן רובה ברא גברה, הוא ברא גברה תף רי שוט בית, זה הכוונה שהוא ברא אותו, יש הכל חוץ מדיבור. יפה מאוד. פירוש הדבר, שהוא בן אדם, רק מחסה לו כוח דיבור, זה הגולם. אומרת הגמרא, רב חנינה ורב הושעיה, אבויית וכל מה לשבתה, ואז כי בספר יצירה, רוב אומרת הגמרא, רב חנינה ורב הושעיה, כל ערב שבת, היו מתאספים שניהם ביחד, פותחים את הספר הזה, ומתחילים לקרוא את הפרק כאן, איך עושים בהמה, ועשו, עשו בהמה, יפה מאוד, מה עשו? עשו בהמה, עגלה טילטה, אגדל טילטה זה שלישי לבטן, זה הכי משובח שיש מבעלי החיים, את זה הם עשו כל ערב שבת, ואכלילה, אכלו את זה. זה ספר יצירה. אני רוצה לספר לכם דבר יפה. הגאון רבי חיים ולוז'ין, תלמידו הגדול של הגאון מווילנה, מדבר על הגרסה של הגאון מווילנה בביאור ספר יצירה. מדבר על זה. רבותיי, יש כמה גרסאות וכמה דרכים, לא ניכנס, יש המון פירושים על ספר יצירה, יש פירוש של רבנו סעדיה הגאון מתקופת הגאונים, יש רבי דונש אבן תמים, יש רב שבדי דונולו, יש המון, רבי אברהם אבולפיה, יש המון פירושים על הספר הזה, היום מה שיש בידינו משוגר על ספר יצירה, זה רייבד וגאון מווילנה. טוב, אז הוא מספר דבר יפה, ובספר יצירה הוא כותב על הגאון, הייתה משנתו סדורה עוד מימי ילדותו. כשהוא היה ילד, הוא היה שדורה לו, ספר יצירה. זה הוא למד כשהיה ילד. והגרסה הייתה ברורה לו, ובעמקות נוראה. הצעתי לפניו, אומר רבי חיים מוולוז'ין, 10 שיטות בנוסעות מוחלפות בספר יצירה. הבאתי לו גרסאות שונות. אמר לי, הגרסה ברורה, הגרסה היא של הארי הקדוש. זה הגרסה, עם הקו הזה אני הולך. חוץ מדבר אחד, הוא אמר שיש שם טעות דפוס. חוץ מזה, זה הגרסה. יפה מאוד. אמרתי לגאון מווילנה, כך הוא אומר, אמרתי לו, רבי, מעתה שהכל כל כך ברור, והכל עם הפירוש שלך והפירוש של הרייבד,
והפירוש של רבי אברהם אבולעפיה, רבי דונש אבן תמי ורבי סעדיה הגאון, הכל כל כך ברור, כל כך הרבה פירושים, מאוד קל לעשות גולם. מאוד קל. אמר לי הגאון מבינה, אכן כן, באמת זה מאוד קל. וגם אני התחלתי לעשות גולם. אומר לה הגאון מבינה, גם אני עשיתי גולם, התחלתי לעשות. ובעודי באמצע, חלה ועבר תמונה אחת, פתאום עברתי משהו במחשבה, והפסקתי לעשותו. זה בלבל אותי המחשבה הזאת, והפסקתי לעשות אותו. למה? אמרתי, אם הקדוש ברוך הוא באמצע שאני עושה את הגולם, שלח לי מחשבה כזאת, אני לא עושה אותו, הוא לא רוצה שאני אעשה. ולכן הפסקתי. למה? כי כנראה שהקדוש ברוך הוא לא רצה שאני אעשה את זה, לפי רכות שנותיי. היות והייתי רך בשנים, הקדוש ברוך הוא לא היה מרוצה מזה שעשיתי גולם. ושאלתי, אומר רבי חיים מוולוז'ין, בן כמה היית כשעשית הגולם? והשיב לי, לפני 13 שנה. בעידן שאנחנו משחקים ג'ולות. הגאון מבינה, גמר ספר יצירה עם כל הפירושים שלו, רצה לברוק גולם ובלבל אותו המחשבה. אנחנו בגיל 13 צריכים רטלין כדי לחבר את המחשבה. הוא בלבל אותו תמונה אחת במחשבה בן פורת יוסף, רק שנבין מה הסיפור. טוב, זה ספר יצירה. פעם אחת שאלתי את הראש ישיבה שלי, זכר צדיק לברכה, שאלתי אותו, כבוד הרב, מאוד קל לעשות גולם על ידי ספר יצירה, כך כתוב בספר רב חיים וולוז'ין, למה ראש ישיבה לא עושה גולם? שאלתי אותו פעם, אז הוא אמר שזה לא בעיה לעשות גולם, הבעיה לקחת בן אדם ולברוא אותו על ידי מסילת ישרים. גולם לייצר זה לא בעיה. הבעיה לקחת חמור כמו בן אדם וללמוד מסילת ישרים ולהפוך אותו לבן אדם, כי אדם עיר עם פרא ייוולד. אם אתה נברא חמור, לומד מסילת ישרים ונהיה בן אדם, אומר זה מעלה, לעשות גולם אומר נשגוי שזר, זה לא בעיה כל כך גדולה. טוב, דבר אחד למדתי ממנו, שצריך ללמוד מסילת ישרים, לא ספר יצירה. טוב, מה שנוגע אלינו רבותיי בסייעתא דשמיא. בא המלבים בפרשת ויירו, פרשת ויירו, לא פה, פרשת ויירו. אברהם אבינו מגיעים אליו שלושה מלאכים, ואברהם הולך מכין לשלושתם לשון בחרדל, לשון בחרדל לכל אחד. מה אתה מכין לשון בחרדל? מה? הוא רצה לתת מה שנקרא שדרוג, מאכלים, לשון בחרדל. לשון, קילו וחצי, קילו וחצי לשון. אני יודע מה זה קילו וחצי? מי מסוגל לגמור קילו וחצי מכה אחת? זה 70 שניצלים. מישהו מסוגל לאכול? גם אם אתה שואב אבק, אתה לא יכול לאכול כל כך הרבה. לא, אכילה לשון בחרדל, בסדר גמור. אבל יש שלושה מלאכים, צריך לתת לכל אחד לשון בחרדל. שהיה לו שלושה פרים, שחט אותם, נתן אותם לישמעאל, שיתחיל לעבוד. אחד הפרים, כתוב בחזל, ברח. פרקי דרב לזר, ברח, הגיע למערת המכפלה. ואברהם רץ אחרי הפר הזה, עד שהגיע למערת המכפלה. בן כמה הוא היה? 99 שלישי למילה, רץ אחרי פר. אדם ב-99 שלישי למילה לא יורד מדרגות. זה רץ עד חברון, בן פורת יוסף. אני, אם אבא רואה לי פר, הייתי אומר לו, מחו לך, מחו לך, תלך לאיפה שאתה רוצה. הוא רץ אחריו, עד חברון, רץ לחברון. כתוב בחזל, באמצע נפתח לו התחבושת, הוא נשכב על הרצפה, והיה צריך לסדר את התחבושת, וכל אדם, רגליים שהוא התמלאו בדם, גם מבית דם, ועוד רץ אחרי הפר הזה, להשיג אותו. הגיע אליו מערת המכפלה, ומצא את הקבר של אדם וחווה, ברוך השם, איפה הפר? המשיך ללכת הלאה. טוב, מישהו היה בתוך הפר הזה, זה לא סתם קרה שהוא ברח, אבל נעזוב את זה כרגע. אברהם אבינו חוזר בחזרה, אין לו פר. הוא רוצה לעשות לשון בחרדל. מה יותר פשוט? קח לשון, תחתוך אותה לשתיים, יהיה כל אחד חצי, 750 גרם, וחצי אחד תשאיר לבית, לישמעאל, שיוכל בצהריים פר. לא, הוא צריך לשון בחרדל. נו, איפה מייצרים פר? אין לו פרים כרגע בשטח. מה לעשות? אברהם אבינו כתב ספר יצירה, הוא יודע איך עושים פרים. נכון, אם רבו שי יעשה, וגם הוא יכול לעשות. אמר מה שאמר, ויצא פר. שנאמר, אומר הספר מלבים, כותב חסד לאברהם, ויקח חמאה וחלב ובן הבקר אשר עשה, מה זה בן הבקר אשר עשה? שעשה אותו באמצעות ספר יצירה, יפה מאוד, עשה אותו באמצעות ספר יצירה. עד כאן הדברים. אומר המלבים, על פי זה תבין טוב מאוד, למה הוא לקח חמאה וחלב? למה? כי בהמה שנבראת על ידי ספר יצירה, זה פרווה, זה לא בשרי. אתה יכול לעשות אותו עם חמאה וחלב, לכן עשה אותו עם חמאה וחלב. כך אומר המלבים בפרשת ויירו. רבותיי, בא החסד לאברהם, בא השלה הקדוש פרשת השבוע, ואומר, זה מה שעשו האחים. כותב הספר יצירה, שבספר יצירה מתעסקים רק אנשי מעלה. רק אנשים מיוחסים ואנשי מעלה. זה לא כל אחד לוקח ספר כזה, עושה גולם.
אתה גולם אם אתה לוקח את הספר הזה, אם אתה לא יודע מה כתוב שם בכלל. רק בעלי מעלה מסתסקים בזה. השבטים לקחו את הספר הזה ככה, זה הספר, ככה לקחו אותו, את הספר הזה, והלכו למקום נידח שאף אחד לא נמצא שם, והשבטים היו איתם ביחד, בני השפחות, אמרו להם, לכו הביתה. למה לכו הביתה? כי אנחנו עכשיו הולכים לעשות משהו שאסור לאנשים פשוטים להיות שם. רק אנשים מיוחסים. מי אתם? בני שפחות. אם השפחה היא שפחה, מי הבן שלה? עבד. קרא להם עבדים, תלכו מפה. וגרשו אותם מהמקום, לא נתנו להיות שם. מה הם עשו? כותב השלה הקדוש פרשת השבוע, כותב השלה, בראו בן אדם על ידי ספר יצירה, ובראו בהמה באמצעות ספר יצירה. יפה מאוד. בבהמה שהם בראו, לא יודע מה הם בראו, כבש, עז, שור, אני לא יודע מה. ברו בהמה, לא כתוב מה. ברו, במקום בן אדם, יצא להם אישה. ברו אישה. לא מצאתי בספר יצירה, אם יש כוונות מיוחדות כדי לייצר איש, ויש כוונות לספר אישה. בספר פרדס יוסף, הוא כותב שכן. הוא כותב שיש כוונות מיוחדות לייצר איש וכוונות לייצר אישה. אני לא מצאתי, אבל הוא אומר, אני סומך עליו. פרדס יוסף פרשת השבוע. יצא אישה! יפה מאוד. מה יוסף רואה? יוסף רואה את האחים מסתובבים עם אישה שהם ברו אותה באמצעות ספר יצירה. מה הם רואים עוד? יש שם בהמה שהם הולכים איתה. אני לא יודע מה הם עשו. חתכו לה את האוזן או משהו. הוא רואה שהם חותכים ואוכלים את זה עבר מן החי. מה זה? במקום ללכת לשאול אותם, סליחה, מה אתם עושים? היו אומרים לו, זה בראנו בספר יצירה. זה עשינו ספר יצירה. זה הספר של אברהם אבינו עשינו. האישה הזאת עשינו ספר יצירה. נגמר הסיפור ברגע אחד. אז למה שלחתם את השפחות? כתוב כאן, אין עושים את זה, זה מיוחסים. הם לא מיוחסים. שלח, אם היית אתה בא, בנימין בא, היינו איתכם ביחד. הם לא יכולים להיות. ברגע אחד המחלוקת הייתה נגמרת, ברגע אחד. הם לא עשו את זה, מה הם עשו? המלאך אמר לאבא שלו, אוכלים עבר מן החי, וגם מתרואים בבנות הארץ, וגם הכל נכון, הכל נכון. הוא צודק והם צודקים. תשאל אותם. מה כתוב בתורה, אומר חפץ חיים? דבר ראשון, תוכיח אותו ישירות. אבל יוסף לא הוכיח אותם. למה הוא לא הוכיח אותם? כיוון שהוא נער, את נבילה, הם זלזלו בו, אז אין מה להוכיח. יוסף שמה? שכל הוויווה יוסף ודיבתם ראה אל אביהם, מה? הכל בגלל שהוא ראה אותם עשו את הדברים האלה, באמצעות ספר יצירה. ועל כולם לקה, מה על כולם לקה? על לעבד נמכר יוסף, על זה שהוא אמר שהם קוראים לבני השפחות עבדים, לעבר נמכר יוסף. על זה שהוא אמר שהם מתרואים בבנות הארץ, היה לו את הניסיון של אשת פוטיפר. ועל מה שהם אומרים, עבר מן החי, הראו לו שגם לקחת את הכותונת שלו ולהדביל את הכותונת בדם, שחטו שעיר עזים. לא הורידו לעגל הזה, לא הורידו לו רגל ולקחו משם את הדם. לא, הם שחטו שעיר עזים. מה אתה אומר שהם אוכלים עבר מן החי? ובזה מה שנקרא, ביטלו את כל הלשון הרע שלו. בא הספר באר יוסף לרבי יוסף סלן, כאן בפרשה שלנו, ושואל שאלה נפלאה. כתוב בפרשה שלנו במדרש, פלס ומוזני משפט להשם. הקדוש ברוך הוא מעניש עם פלס ומוזני משפט, הכל במוזניים. שואל הספר פרדס יוסף, שאלה נפלאה, באר יוסף, רבי יוסף סלן, איך יכול להיות דבר כזה שיוסף נענש? אם אתה אומר שהוא נענש, במה אמרת? אמרת הוא קורא להם בני השפחות עבדים, הוא נהיה עבד. הוא אמר שהם רואים בבנות הארץ, בא אשת פוטיפר. אמרת שמה, שהם אוכלים והם מן החי, ראו שמה, שוחטים, שעיר עזים. שואל הספר באר יוסף, שאלה נכונה. יוסף רק אמר שהם מתרואים בבנות הארץ. אשת פוטיפר באה לפתות אותו לעבירה. אמרת זה פלס ומוזני משפט להשם? אתה מדבר על פלס? אם היו אומרים עליו שהוא הולך עם אשת פוטיפר, אז זה לשון הרע. הוא אמר לשון הרע, קיבל לשון הרע. כאן אתה אומר שבא אשת פוטיפר לפתות אותו. אז איך אתה משווה את אחד הדברים האלה לשני? אומר הבאר יוסף לרבי יוסף סלן, פשוט מאוד. בוא תראה מה כתוב אחרי הדברים האלה. אחר הדברים האלה חטאו משקה מלך מצרים והאופה לאדוניהם. מה קרה? זה מצאו לו אבן, והוא נכנס לו זבוב. אומר רש"י, מה זה אחר הדברים האלה? אחר הדיבורים האלה. מה, איזה דיבורים? כל מצרים, מה היה הנושא בחדשות? מה דיברו? יוסף, אשת פוטיפר, כותרות. מה דעתך? הלו, כבודוני, מה אדוני, מה אדוני אומר? הגיע אבן מצרים, מה אדוני אומר? היה רעיונות כל הזמן. הקדוש ברוך הוא רצה לעצור את זה ברגע. אז מה עשה? חטאו מלך מצרים והאופה לאדוניהם,
ברגע שהם חטאו, ברגע אחד השתנה הכותרת, הגיע שר הבריאות, אמר ג'וקים במשקה, זה סכנה לקורונה, אבל זה גל שלישי, גל חמישי, הוא נכנס אבנים, אמר, זה הבעיה אקולוגית, מגדיל את החור באוזן, כל אחד, ברוך השם נכנס ועשה תרגילים, הכל בסדר גמור, יפה מאוד. אומר הספר באר יוסף, זה מה שעשה. אתה אמרת שהם מתרועים בבנות הארץ, בא לשון הרע ודיבר עליך, כל מצרים דיברה עליך. מה דיברו עליך? שאתה הולך לאשת פוטיפר, לא הניסיון עצמו, על מה שדיברו עליך, הדיבורים האלה שנמשכו על פני 9 שנים על יוסף, הקדוש ברוך הוא השתיק אותם, זה היה פלס ומאזני משניים להשם. פלס ומאזני משפט להשם, כך כותב הספר בר יוסף. רבותיי, אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם להגיע לחנוכה. רבותיי, ראובן אומר לאחים שלו, בפרשת השבוע שלנו, אחרי שהאחים שונאים אותו, ומגיע שמעון ולוי ואומרים, הנה בא לחלומות על הזה, בא, בוא נהרוג אותו. יפה מאוד. מה אומר להם ראובן? אומר את התורה, ויאמר עליהם ראובן, אל תשפכו דם, השליחו אותו אל הבור הזה אשר במדבר, ויד אל תשלחו בו למען, אציל אותו מידם להשיבו אל אביו. התורה מעידה לנו כאן שמה? שראובן רצה להציל אותו. אומרת הגמרא, והבורק אין בו מים, אבל נחשים והקרבים יש בו. אז איך אתה אומר שהוא רצה להציל אותו? אתה אומר שרצה להציל אותו וזרק אותו לבור של נחשים והקרבים? בבור של נחשים והקרבים אפשר להינצל? הגמרא בכסוב וסקוף חפה א', מה אומרת? אומרת הגמרא, אדם שנפל לבור של עריות, אין מעידים עליו שמת. אדם שנפל לבור של נחשים, אומרת הגמרא, מעידים עליו שמת, למה? אגב, איצצה אומרת להם, אתה נופל עליהם, הם מיד נושכים אותך. הם לא מחכים שום דבר, נחשים והקרבים, הקרב עוד יותר מסוכן. ודאי שהרגו אותו. נו, נשאלת השאלה, אז מה זה, אתה זורק אותו לבור של נחשים והקרבים, ואתה אומר שמה? ואתה אומר שלהציל אותו, להשיבו אל אביו? אומר הרמב"ן, הוא לא ידע שיש שם נחשים והקרבים. והבורק כן בו מים, אמרנו, שתי דרשות אחת לשנייה, נר חנוכה שניחה למעלה מ-20 המאה, פסולה, למה? העין לא שולטת. אם העין לא שולטת למעלה, ודאי שהעין לא שולטת למטה. מאיפה הוא יודע שיש שם נחשים והקרבים? חז"ל מגלים לנו היום שיש שם נחשים והקרבים. ראובן לא ידע. אם ראובן היה יודע, ודאי לא היה שולח אותו לשם, אומר הרמב"ן. איפה היו הנחשים והקרבים? אומר הרמב"ן, שזרקו אותו, הם היו בתוך החורים. הם היו בחורים. ברגע שיוסף נפל בפנים, אתה רעש, או, כולם יצאו החוצה, הבינו שמישהו נפל לבור, הולכים לאכול אותו. אומר הרמב"ן, ברור לי. שאם היו יודעים שיש שם נחשים והקרבים, הם לא היו עושים ליוסף כלום. למה? אם נחשים והקרבים הוא יצא בשלום, אז ודאי שהוא צדיק יסוד עולם. אף אחד לא היה נוגע בו. צדיק יסוד עולם, שנחשים לא נוגעים בו, ודאי שהוא צדיק והיו משחררים אותו. אתה רוצה ראיה? רבותיי, נבוכדנצר הרשע המרושע הזה, כולנו מכירים את הסיפור שלנו, אמר את זה בקצרה. העלילו, סיפרו על דניאל שהוא מתפלל. הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא. ואז מה? הוא גזר שמי שיתפלל, יזרקו אותו לגוף של עריות. מה עשה דניאל? במקום שיתפלל, מה שנקרא בסתר, בסתר! לא, הוא נעמד, הוא מתפלל מלכה באחד בצהריים, אין לו שום בעיה, הוא מתפלל, אמרו לנבוכדנצר, באחד הוא מתפלל. הוא ידע שנבוכדנצר בא. במקום להתפלל ב-12:30, הוא נעמד, אני לא משנה, בשעה אחת. הוא בא, אמרו נבוכדנצר, הנה, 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 החבר שלך, הנה היועץ שלך מתפלל נגד חוק 39 ג' זה החוק הזה. מה עושים איתו? בחוק כתוב זורקים לגובה ריות. אמר נבוכדנצר, בבקשה, אדוני היועץ המשפטי לממשלה, אמרת שזה נגד החוק, ישר לגובה ריות. תפסו אותו, זרקו אותו לתוך גובה ריות. אתם יודעים כמה ריות היה שם? כמה ריות היו שם? חשבתם ספרי, 10 ריות חורפים. מופיע בילקו שימויני בתהילים. 1,464 עריות היו בגובה עריות. שמעתם? 1,464, יותר מה שיש באפריקה. בג'ונגל היה בתור גובה עריות. אז איך חתיכת גובה עריות במפורט יוסף. נו, אומר בבקשה, תזרקו אותו בפנים, זרקו אותו בתוכו. יפה, אמר לו האלוקים, שאליו התפללת, יציל אותך מגובה עריות. טק, זרק אותו פנימה. היועץ המשפטי המבסוט, ברוך השם, חיסל את דניאל, ברוך השם, עכשיו עלה קרנו של היועץ המשפטי לממשלה. בבוקר אומר נבוכדנצר לממשלה, בוא נעשה סיור בגובה הריות, נראה מה המצב אם חיסלו את דניאל, אם נשאר משהו מעצמות, נשאר מעצמות, 1,464 הריות,
ברוך השם, נפלא ביותר. בהתחלה הוא מגיע, הוא חדשר קורא לו, דניאל, דניאל. ודניאל לא עונה, בטח זיכרונו לברכה. מה, איפה דניאל היה? חתוב בחזל, היה באמצע קרישמה. קרישמה, ונתתי עשב בשדך והמתך, ואכלת ושבעת. ברוך השם. הוא פתאום פותח את גובה הריות, דניאל באמצע קרישמה. ולא. תראה, הבחור חי מסתובב, שמח ועליד, באמצע קריאת שמע של שחרית. אומר ליועץ המשפטי לממשלה, מה אתה מתפלא שהוא לא חיסל אותו? זה הריות שבעים. אכלו, ברוך השם, אתמול בבוקר, כל אחד קיבל היפופוטם, אכלו. אם אצל לפיד יש 12 מיליון שקל לחתולים, שם יש 60 מיליון דולר לאריות. לא, יש תקציב. ברוך השם, מאיפה לקח את זה ליברמן? מנבוכדנצר. רבותיי, אמר בטח שבע, הכל בסדר, ברוך השם, הם שבעים. אומר לו היועץ המשפטי לממשלה, חכה עוד יומיים שלושה, תראה, יאכלו אותו. כרגע יש להם אוכל. אמר נבוכדנצר, מה אתה חושב, אני מחכה עוד יומיים שלושה לבדוק אם הם רעבים? בוא נבדוק, תפס אותו, זרק אותו בפנים. את היועץ המשפטי לממשלה. ומה קרה לו? זהו, נגמר, אכלו אותו כמו קרנצ'ים, או שהיה באוויר. צ'ק, קפצו החיות, תפצו אותו. אומר, נו, אומר, רעבים או לא רעבים? ברוך השם. מה הוא כתב אחרי זה נבוכדנצר? מה הוא כתב? הוא כתב לכל האומות, הוא כתב מכתב, רבותיי, תראו מה הקדוש ברוך הוא יכול לעשות, לחולל ניסים, בא להציל את מה דניאל בגובה הריות, כך הוא שלח מכתב. רבותיי, אומר הרמב"ן במקום, אם האחים היו רואים שיש נחשים, ויוסף יצא משם, מה הם היו אומרים? צדיק כזה שנחשים לא נוגעים בו, אז מה, מי יכול לגעת בו? רבותיי, יש שיטות אחרות שהוא ידע, אורח חיים הקדוש, זוהר הקדוש, קליוקור, אלשך, לא ניכנס לזה בעזרת השם, פעם ניתן שיעור על הנחשים בבור ועל הקרבים לדבר על זה. אני רוצה לעמוד על שאלה יפהפייה, רבותיי, יפהפייה, שואל החתם סופר. רבותיי, למה ראובן מסר את הנפש שלו עבור יוסף הצדיק? למה הוא מסר אותו? מה קרה? אף אח לא מסר את הנפש כמו יוסף. מה קרה? מה תגידו? כתוב ברשי, למה? אמר, אני בחור, והתלעתי רחון בי. נפלא ביותר, כך כותב רשי. רבותיי, אני רוצה להביא לכם חתם סופר, גאונות של דבר. אומר החתם סופר, היה מחלוקת בין ראובן לבין האחים. מה המחלוקת שהייתה? כתוב בתורה, ואחר ילדה בת ותקרא את שמה דינה. שואל החתם סופר, מי מסר את הנפש שלו על דינה? מי מסר את הנפש? שמעון ולוי. למה ראובן לא בא אצל שמעון ולוי? שואל החתם סופר, אם אתה מוסר את הנפש שלך על יוסף, למה אתה לא על שמעון ולוי? תגידו, מה אתה רוצה? שמעון ולוי היו לפני זה. בסדר, אם אתה בחור ויתעלה הסירחון בך, תיקח אחריות, תלך לטפל בתושבי שכם. הוא לא נגע בתושבי שכם. למי הוא הלך? רק לשמעון, רק לדינה. למה? אומר החתם סופר, רבותיי, תראו איזה גאונות של דבר, אומרת הגמרא, אחר ילדה בת, ויקרא את שמה דינה. כתוב בחז"ל, בגמרא ברכות דף סמך. אמרה דינה, למה קרא לה דינה? עשתה לאה דין לעצמה. אמרה, אני כבר ילדתי שישה בנים, והשפחות ילדו ארבע. עכשיו אני מעוברת בילד השביעי. אם אני יולדת עכשיו בן, אז מה יהיה לרחל? אחד. יוצא שהיא תהיה פחותה מהשפחות. אז מה עשתה? מה עשתה? הלכה והתפללה שהעובר שבמאה יתהפך. איך יתהפך? אפשר להתפלל, להתפלל על זה שהעובר יתהפך? זה הדיון שבגמרא, אם זה תפילת שווא או לא. אומרת הגמרא, אם זה לפני 40 יום, אפשר, אחרי 40 יום לא. בא תרגום יונס בן עוזיאל, אומר, התפללה, ומה קרה? אומר התרגום יונס בן עוזיאל, רחל הייתה מעוברת בדינה, ולאה הייתה מעוברת עם יוסף. ומה כתוב? החליף הקדוש ברוך הוא את האיברים. לקח את יוסף מהרחם של לאה, שם אותה אצל רחל, ולקח את דינה מהרחם, לקח את דינה מהרחם של רחל, והעביר אותה ליוסף, העביר אותה ללאה. הקדוש ברוך הוא עשה הצרכה, החליף אותה. את יוסף העביר מלאה לרחל, ואת דינה מרחל ללאה. תרגום יונס בן עוזיאל. באו האחים ודנו, האם הולכים אחרי תחילת הריון או סוף הריון? הולכים אחרי התחלה או אחרי לידה? איפה התנהל הוויכוח הזה? הוויכוח הזה היה בין יעקב לעשיו. איפה היה הוויכוח בין יעקב לעשיו? כשיעקב עשיו יצא החוצה, מה עשה לו יעקב? תפס אותו ברגל. הוא אומר, מה אתה תפס את הרגל? מה קרה? הוא אומר, אדוני, משל יש פורפרת שמכניסים בה שתי אבנים,
מי נכנס ראשון? יוצא אחרון. אז אני נבראתי ראשון. אתה יוצא אחרון, אתה נבראת, אתה יוצא ראשון, אתה אחרון נבראת. אז אני בחור. למה אני בחור? כי אני בחור ליצירה. נוצרתי ראשון. אתה בחור ליציאה, נוצרת שני. אומר הספר חתם סופר, זה היה ויכוח ביניהם. מה הוויכוח? ראובן אמר, היות בהתחלה של ההיריון של יוסף, איפה היה? איפה היה? אצל לאה. אם תחילת ההיריון היה אצל לאה, יוסף נחשב כבן של לאה. למה? כי הולכים אחרי ההתחלה. מה השבטים? מה השבטים? שמעון ולוי אמרו, מה פתאום? הולכים אחרי לידה. כי אם אתה הולך אחרי ההתחלה, דינה למי שייכת? לרחל. ואמרו, לא, העביר אותה הקדוש ברוך הוא מרחל ללאה. איפה היא נולדה? אצל לאה. אז מה כתוב בפסוק? מה הפסוק? הכזונה יעשה את אחותנו? כשמעון ולוי אחרי דינה. ומה פתאום? היא אחות שלנו. לא הולכים אחרי ההיריון. אחרי מה הולכים? אחרי הלידה. והלידה הייתה אצל לאה. לעומת זה ראובן אמר, שאחרי מה הולכים? אחרי ההיריון. אז הוא אח שלו, גם מצד האמא, וגם מצד האבא. למה? כי תחילת ההיריון היה... תחילת ההיריון היה אצל לאה. אז הוא גם אח שלו מצד האבא, וגם מצד האמא. לכן הוא מסר את הנפש להציל אותו. שמעון ולוי אמרו לא! הוא לא אח שלנו, כי הוא נולד אצל דינה. אז הוא אח רק חצי. הוא אח מצד האבא, ולא מצד האמא. לעומת זה דינה, שנולדה, התעברה אצל רחל, ונולדה אצל לאה, אז הוא אח, היא אחות שלנו. למה? כיוון שהיא נולדה אצל לאה ולא אצל רחל. אז הם מסרו את הנפש שלהם על דינה. למה? כי הם מסרו שהולכים בתר הלידה. אחרי הלידה, הסוף. ראובן אמר שהולכים אחרי ההיריון. תחילת ההיריון, איפה היה? אצל לאה, זו אח שלנו. אומר יוסף, לכן הוא הולך למסור את הנפש שלו. הוא אומר ראובן, למה? אחינו, אח שלנו. אם הוא אח שלנו, אז אני מוסר את הנפש. הוא לא חצי אח. הוא אח מלא. לכן הוא מסר את הנפש יותר מכולם. כי כולם אחזו שמה? שהולכים אחרי הלידה, לא אחרי הריון. וראובן אמר, הולכי אמר אחרי הריון, אחרי הלידה. לכן הוא מסר את הנפש. בא הספר שנקרא נפתלי שבע רצון, ואומר, על פי הדבר הזה של החתם סופר, אומר דבר נפלא. כתוב, הנה השמש והירח, ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. כולם שואלים, מי זה הירח? מי זה ירח? שמש זה יעקב אבינו. מי זה ירח? זה אשתו. האמא שלו. יש לו אמא? האמא מתה כבר, רחל כבר מתה. אז מי האמא? זה בלהה שגידלתו כאמא, אומר רש"י. אומר הספר נפתלי שבע רצון, למה אתה צריך להגיד את זה? אם אתה הולך כשיטתו של ראובן, שמה? שמה? שהולכים אחרי ההיריון, אז לאה היא האמא. השמש והירח לא צריך להגיע לבלהה. לאה תשתחווה. למה לאה תשתחווה? כי האמא שלו בהיריון. אז מה, אתה לא צריך להגיע לדבר הזה. רבותיי, מלא הדברים, בוא ניתן לזה סגירה. רבותיי, ראובן הלך הביתה. ראובן הלך הביתה לטפל באבא שלו. יפה מאוד. אומר להם יהודה, רבותיי, מה בצע כי נהרוג את אחינו וחיצינו את דמו? מה אומר להם? רבותיי, בוא נעשה. מה בצע כי נהרוג את אחינו וחיצינו את דמו? לכו ונמכרנו לישמעאלים, וידינו אל תהי בו. למה? כי אחינו בשרנו. וישמעו אחד. שואל המשך חוכמה. בלי החסם סופר, המשך חוכמה לעצמו. מה אומר יהודה בהתחלה? ויאמר יהודה אליך בבצע, כי נהרוג את אחינו וכיסינו את דמו. אח יכול להיות רק אם הוא מחצי. אח שלי מצד האבא, אח שלי מצד האמא. האבא שהתחתן עם שתי נשים, אז זהו אח שלי מהאמא הראשונה, זה מהאמא השנייה. נכון, יכול להיות שהאמא הייתה נשואה לשתיים, זה אחי מהאמא, מהנישואים השניים שלי. אח יכול להיות מכל צדדים. בשר, אומר המשך חוכמה, זה חייב להיות שבא מאבא ואמא. למה? כי הגמרא אומרת במסכת נידה, שלושה שותפים באדם, אביו ואמו והקדוש ברוך הוא. כל אחד נותן חלק, נכון? אבא נותן עצמות, ואמא מה נותנת? מה אמא נותנת? האמא נותנת? לובן, מה היא נותנת? בשר, האמא נותנת. אומר יעקב, אומר יהודה, מה בצע כי נהרוג את אחינו וחיצינו את דמו? ומצד אחד הוא רק אח שלנו מצד האבא. למה? כי יוסף נולד אצל מי? אצל לאה, אז הוא לא אח שלנו. אבל ראובן מה אוכל? ראובן אוכל שמה? שגם מי שנולד, ההיריון שלו היה אצל לאה, אז הוא אח שלנו גם מצד האח וגם מצד הבשר. אם ככה רבותיי, אומר, כי אחינו בשרנו, הוא גם מצד האבא וגם מצד האמא. למה?
כי ראובן אומר שמה? שהולכים אחרי תחילת ההיריון, ותחילת ההיריון אתה אצל לאה. אז הוא גם אחינו מצד האבא, גם בשרנו מצד האמא. פירוש דבר, מה אומר לבן, מה אומר ליעקב? אבל אתה נכינה, כי עצמי הוא בשרי אתה. הרי אתה אח שלי מצד רבקה, אז הבשר שלך הוא כמו הבשר שלי. אנחנו אותו דבר. יוצא שהבשר הולך אחרי האמא. התעייפתם, אה? טוב, אפשר להתחיל עכשיו? בואו נתחיל, רבותיי. הדודאים נתנו ריח, ועל פתחנו כל מגדים. אה, רבותיי, חנוכה, חנוכה. הדודאים נתנו ריח, ועל פתחנו כל מגדים. אומר ההייליגר חסם סויפר. רבותיי, כשראובן אומר, השליחו אותו אל הבור הזה אשר במדבר, ויד אל תשלחו בו. למאן דאמר שהוא ידע שיש נחשים. אור החיים הקדוש, קליוקור, אלשך, זויר, הוא ידע שיש נחשים. ואמר, תזרקו אותו לבור של נחשים. רבותיי, אם אתה אומר שיש נחשים, אז איך התורה אומרת שהוא רצה להציל אותו? אתה מכניס אותו לבור של נחשים? אדם נופל לבור של נחשים, מעידים עליו של מת. איך אתה שולח אותו לבור של נחשים? בור של נחשים, איך? תשליחו אותו לבור הזה, כן, תשליחו אותו. אומר החסם סופר, באה התורה, בלעדי התורה הייתי אומר שהוא עשה מעשה רשות. באה הקדוש ברוך הוא וכותב בתורה, אני מעיד עליו. מה אני מעיד עליו? למען אציל אותו מידם, להשיבו אל אביו. אני, הקדוש ברוך הוא יודע מה נעשה בלבחי ליבו של האדם. אני אומר לכם, אתה יודע מה הוא עשה? הוא אמר לזרוק אותו לבור של נחשים כדי להחזיר אותו הביתה. זה מה שהוא רצה. אומר החסם סופר, יוצא רבותיי, שלמעשה מי שהסתכל מבחוץ, זה היה נראה מעשה אכזריות. בא הקדוש ברוך אומר, לא, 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 לא. מה פתאום? המעשה הזה היה מעשה אמיתי של צדקות להחזיר אותו הביתה. אם תאמר מצד זה שמה, כי אני בחור, ויתלו הסירחון בי, או בגלל שהוא אמר שיוסף הוא אח שלו, כי ההיריון היה אצל לאה, כל התשובות שתגידו, אמר ראובן, אני מציל אותו. יפה מאוד. אומר החסם סופר דבר נפלא ביותר. רבותיי, באו ותקנו לנו אחרי הנס של פח השמן, מה תקנו לנו? להדליק נר על פתח הבית לרשות הרבים, נכון? מדליקים אותו על פתח הבית לרשות הרבים, מי שגר למטה בכניסה לבית, על הפתח מדליקים אותו. שואל החסם סופר, למה צריך להדליק את זה על הפתח? מה קרה? מה תגידו תשובה? פרסומי ניסה. אבו חשב, פרסם את הנס. שואל החסם סופר, תגיד, איפה אתה אוכל מצות? מצות, איפה אתה אוכל? בבית, למה לא על הדלת? שיהיה פרסומי ניסה, תאכל מצות על הכניסה. למה אתה אוכל מצות? היה נס, הוציא אותן מצרים, לא הספיק בצקם של אבותינו להחמיד. תאכל בדלת. איפה אתה קורא מגילת אסתר, שואל החסם סופר? לא בבית, למה בבית? אין קורונה, נגמר כבר. בבית הכנסת. יפה מאוד. למה בית הכנסת? תקרא את זה ברחוב. למה? שיהיה פרסומי ניסה. אם אתה אומר פרסומי ניסה, כל הקריאה של המגילה מה? פרסומי ניסה. אדם, אתה לא אוכל מצות ברחוב, תאכל פרסומי ניסה. למה נר חנוכה ברחוב? כך שואל החסם סופר. אומר החסם סופר, תשובה נהדרת. רבותיי, בפסח כולם ידעו שהיה נס. כולם ידעו שהיה נס. למה? מה כתוב? חיל אחד זו שפלשת, אז נבלו אלופי אדום, אלי מואב יוחזה מורד. 40 יום, 40 שנה אחרי זה, מגיעים השליחים לרחב, מה היא אומרת? עד היום כולם פחדים ממכם. הנס של יציאת מצרים, מי לא ידע מזה? מה כתוב בנס פורים? כולם ידעו מזה. וכל עמי הארץ מתייעדים, כי נפל פחדי, אומרת הגמרא מסכת מגילה. וראו כל עשי הארץ את ישועת השם, אמתי? בימי מרדכי ואסתר. כולם ידעו, כולם ראו, הדבר היה מפורסם לעיני כל. כולם ידעו את הדבר הזה. רבותיי, אם כולם ידעו את הדבר הזה, אז מה הפירוש דבר? אתה לא צריך לעשות נס בפרסום. למה? כולם יודעים שהיה נס יציאת מצרים, כולם יודעים שהיה נס של פורים, כולם יודעים. אומר החסם סופר, אבל נס פח השמן אף אחד לא ידע. איפה היה נס פח השמן? היה בבית המקדש. מי נמצא בבית המקדש? 5 כהנים, באו, עשו את המנורה, ניקו אותה, הכשירו אותה, התחילו להדליק. מדליקו, פתאום התמלא השמן. מי נמצא שם? מי רואה שם? 3 כהנים, 5 כהנים שנמצאו בעזרה, הם יודעים מזה. אומר החסם סופר, כתוב, הדודאים נתנו ריח ועל פתחנו כל מגדים. הקדוש ברוך הוא אמר, מי יודע מה היה בלב של ראובן? ראובן אמר לזרוק אותו לתוך בור של נחשים. מי יודע מה בלב שלו?
אני אומר לך, המטרה שלו להחזיר אותו לאבא שלו. אמר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לפרסם את הנס הזה, שראובן התכוון לשם שמיים, ורצונו היה להגיד שיחזור יוסף הביתה בשלום. אומר החסם סופר, באו רבותינו ואמרו, אם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא רוצה לפרסם את מישהו שעושה מצווה, למרות שזה בסתר, זה בלב שלו, זה בלב פנימה, והקדוש ברוך הוא חושף את זה החוצה, שמה? שהמטרה שלו להשיבו אל אביו. באו אנשי כנסת הגדולה, באו רבותינו ואמרו לנו, מכאן מדליקים נרות חנוכה על פתח הבית. למה? אם הקדוש ברוך הוא רוצה לפרסם מה שעשה ראובן בסתר, סימן שהקדוש ברוך הוא רוצה שגם חנוכה שהיה נס בסתר, נפרסם אותו לכל. לכן הדודאים נתנו ריח והפתחנו כל מגדים. הדודאים נתנו ריח והפתחנו כל מגדים. הפרסום הנס של ראובן, אז זה מביא אותנו להפתחנו כל מגדים. זה הנס הגדול שהקדוש ברוך הוא רוצה שנפרסם את חנוכה. עד כאן הדברים של החתם סופר. בא הספר שנקרא ים דרך, ומוסיף על זה עוד צנצן אחד. רבותיי, בא חסם סופר ואומר, יעקב, ראובן אמר להשיך אותו לבור של נחשים. איך ייתכן להשיך אותו לבור של נחשים? מה זה? אומר הספר ים דרך. החסם סופר, האור החיים הקדוש מביא פסוק. מה הפסוק שהוא אומר? אני אקריא לכם אור החיים הקדוש. זרקו אותו לתוך הבור של נחשים, כי ידה נאמנה, כותב האור החיים הקדוש, כי חיית השדה לא יריעו ולא ישחיתו. האריות כמו שלא נגעו בדניאל, לא יגעו נחשים ביוסף. יפה מאוד. רבותיי, איפה נמצא הפסוק הזה, לא יריעו ולא ישחיתו? הפסוק הזה נמצא בספר ישעיהו, ושם הפסוק הזה מדבר על מה? הוא מדבר על הגאולה השלמה. לא יריעו ולא ישחיתו בכל הר קודשי, כי מלא הארץ דעה את השם, כמים לא היה מכסים. והיה ביום ההוא, שור ישישי אשר עומד לנס עמים, אליו גויים ידרושו, והייתה מנוחתו כבוד. על מה מדבר אז בפסוק הזה? מדבר על ימות המשיח. מה ימות המשיח? לא יריעו ולא ישחיתו. אתם יודעים מה כתוב בנביא? שבעזרת השם לעתיד לבוא, אתם יודעים עם מה ישחקו ילדים? עם מה ישחקו ילדים? עם מה? עם סביבונים? מה יקחו? מה יקחו? נחש. נחש, אוך השם, מוישלה, קניתי לך נחש קוברה. מה? אומר, מה אבא? שתחל לרקוד עם חליל, יעשה לך ככה. במקום שתקרא לוקד נחשים, 106, הם באים אחרי שיוצא לך 106 פעמים הנשמה. יהיה לך נחש בבית, ואתה תרקוד איתו במקום סביבון. יהיה לך נחש חור פטן, ברוך השם, לרקוד לך, תרקוד וגרזר עם כבש וגדי, שמח מנמל בעזרת השם יהיה. כזה שלום יהיה בעולם. אומר אור החיים הקדוש, יוסף הוא משיח. במשיח לא נוגע נחש. רבותיי, נחש זה גימטריה משיח. משיח, נחש לא נוגע במשיח, אומר אור החיים הקדוש. אומר הספר ים דרך, בוא תראה מה כותב אבני סוסחור. אבני סוסחור על חנוכה, הוא פשוט מרעיש עולמות. שמעתי מרב פנחס מקורית, כך הוא אומר. מה הוא שמע ממנו? שהדלקת נרות חנוכה, אתה יודע מה זה? הדלקת נרות חנוכה זה הדלקה של הכנה לביאת מלך משיח. הכנת מלך משיח, הולך לבוא משיח, זה הדלקת נר חנוכה. מה כתוב בפסוק? הדודאים נתנו ריח. מה זה הדודאים נתנו ריח? זה ראובן שאמר להשליך אותו לבור של נחשים. למה? הוא אומר, נחש לא יעשה לו כלום. למה נחש לא יעשה לו כלום? הוא מלך המשיח. במשיח לא נוגע נשי, לא נוגע נחש. אין לנחש מה לחפש במשיח. אין לו שום דבר מה לחפש. לכן אין לו מה לעשות שם. אם ככה נחש לא ייגע בו. והבטחנו כל מגדים. למה? זה נר חנוכה. מה זה נר חנוכה? ערכתי נר למשיחי. מכינים את הנרות לביאת משיח בעזרת השם, ביום ראשון בלילה מדליקים נרות חנוכה, ההכנות של ערכתי נר למשיחי בעזרת השם. רבותיי, תדעו לכם, חנוכה ישנם ניסים, חנוכה הניסים מתגלגלים ברחובות בעזרת השם. מה אתם חושבים? התגברנו על אנטיוכוס, נתגבר על הממשלה הארורה הזאת, אין לכם מה לדאוג. בעזרת השם נזכה כולנו לניסים גלויים, לשמחה גדולה, לבניין הבית השלישי במרב ימינו אמן.